השלישי והמסכם של הכנס, שעסוק בשני נושאים שנמצאים על סדר היום של ות"ת, והם קידום מעמד הנשים באקדמיה ושילוב חרדים במערכת ההשכלה הגבוהה. הדוברת הראשונה היא פרופ' רבקה כרמי, נשיאת אוניברסיטת בן גוריון ויושבת ראש ועד ראשי האוניברסיטאות, העומדת בראש צוות שמונה על ידי ות"ת לבחינת דרכים לקידום מעמד הנשים באקדמיה. אני שמחה להזמין את פרופ' כרמי, בבקשה. שלום, צהריים טובים לכולם. כמה הערות לפני שאני מתחילה את ההצגה, אני אקח שתי דקות בדיוק, ניתן אנשים שבחרו להיכנס פנימה. קודם כל, לפני הכל, אני רוצה להודות למארגנים, מיכל המיוחד מנואל, על זה שבתוך היום המאוד מאוד חשוב ומרכזי הזה, חשבת שהנושא הזה הוא מספיק חשוב, מספיק מרכזי בשביל להיות על סדר היום, ואני חושבת שיש בזה מעבר לכל אמירה חשובה. תודה רבה. אני שמחה לראות שבעולם הזה יש לא מעט גברים. בדרך כלל כשאני מדברת על הנושא הזה, העולם הוא מלא נשים. המשכנעת המשוכנעות זה לא בעיה, ולכן הקהל הזה הוא בהחלט מבורך ומכובד. לפני 10 שנים בדיוק, קצת יותר מ-10 שנים, רצתי את תפקיד דקן הפקולטה למדעי הבריאות. הייתי האישה הראשונה במדינת ישראל, התפקיד הזה. לצערי, עד היום אני עדיין האישה הראשונה, וכתבתי את הפלטפורמה שלי והתייעצתי עם חברים, בעיקר חברות, מה אני שמה, או יותר נכון, מה נשים את דעתי, אבל באיזה סדר אני שמה את זה על סדר היום או בפלטפורמה. וכשהגעתי לנושא של מצב הנשים באקדמיה, בעיקר הרפואית, באקדמיה הרפואית יש בעיה גדולה מאוד, כמעט ואין נשים אקדמיות, נשים רופאות יש, הרחוקות אין, גם אם עושות מקום אולי 4-5 עמוד וזה לא טוב. תורידי את זה למטה, למטה, מקום 10, 12, היום 12 סעיפים. זה לא טוב, זה לא טוב למקצוע, זה יוזיל את המקצוע. הטיפול במגדר, זה לא טיפול שמכבד את התחום שאדם בו, את באה מפה מהמקום המקצועי, לא מהמקום המקצועי. אני לא יכולה לומר שזה לא צלצל בכלל באוזניי. אז הורדתי את זה ממקום 4, אולי ממקום 6. והייתה בזו אמירה מאוד מאוד בעייתית, לא של גברים, אני אומרת לכם, אמירה של נשים. אני מאותם אלה שלא חוויתי את החוויה האישית של אי השוויון המגדרי. יש כאלה, הרבה מאוד נשים, שיספרו לכם שהם לא חוו את החוויה האישית, אבל כן חוויתי את החוויה הקבוצתית. וכשהסתכלתי מסביב במהלך כמעט כל הקריירה שלי, ראיתי שיש לנשים בעיות מיוחדות, חלקן לחלוטין טכניות, אבל חלקן מאוד מאוד מהותיות, פיזיתיות, תרבותיות, שבעטיין הן לא מצליחות להגיע למקום שיכלו להגיע אליו אילו ההתייחסות השוויונית לחלוטין. ולכן העובדה שהנושא הזה נמצא היום על סדר יום הוות"ת בצורה כל כך מרכזית, אחד, ובצורה כל כך קונקרטית, שתיים, זה לא דבר מובן מאליו בכלל, לי במיוחד. אנחנו ניסינו שנים לקדם את הנושא הזה, האווירה הייתה תמיד טובה מאוד, הרצון היה, והפתיחות תמיד הייתה קיימת, אבל כשזה הגיע למעשה זה לא קרה, ולכן אני גם כן אמרתי, שמשת במובן רגע היסטורי, גם אני רואה איזשהו רגע היסטורי בעניין הזה. כמה שהתרשמתם מהשיקופית הזאת ללא מילים, שיקופית הבאה, אז עברנו דרך, כברת דרך ארוכה מאוד, מאז שרוברט רדפורד התפלא מאוד שלייסר מייטנר אישה. הוא היה לו מגעים איתה, לא דרך הטלפון, אבל בדרך הכתובה, והוא לא האמין, הדרך שהוא ראה אותה שהיא אישה שבעצם אמורה הייתה לקבל פרס נובל בפיזיקה, ולא קיבלה את הכבוד של בתלבת היסודות לקבל את היסוד מספר 109, אבל בסך הכל סבלה הרבה מאוד מאי השוויון המגדרי. אז עברנו דרך ארוכה מאוד, ותראו מזה כעשור. אחוז הסטודנטיות בתואר שלישי, הדוקטורנטיות, שווה אולי אפילו קצת יותר גבוה מאחוז הבנים. אנחנו מדברים היום על בערך 53 ממוצע, כמובן יש מקצועות שהשיעור נמוך יותר, יש כאלה גבוה יותר, אבל בסך הכל ישנו כבר פלטו של שוויון מזה 10 שנים ואולי קצת יותר.
אנחנו גם במקום טוב מאוד, אם אתם מסתכלים על עלים בהשוואה לאירופה. מקום בכלל לא רע, תראו איפה אנחנו עומדים, מבחינת אחוז הסטודנטיות בקרב בעלות תואר שלישי או דוקטורנטיות, ואיפה עומדים כל השאר, כל הקבוצות המרכזיות המובילות של האיחוד האירופאי. אבל עקומת המספריים הידועה והמוכרת מזה שנים רבות מאוד, קיימת אצלנו ועדיין קיימת באופן מאוד מאוד בוטה. בעוד שהשוויון קיים ברמת הדוקטורנטיות, ולא מאוד מאוד ניכר, או אי השוויון לא מאוד ניכר בדרגת הכניסה שהיא ברוב המקרים עדיין מרצה, ככל שאנחנו עולים בדרגה בדירוג האקדמי, ככה המספריים עלינו מתרחבות וההבדל הוא גדול ועצום, והשיעור הממוצע של נשים בדרגת פרופסור מהמניין הוא בערך 15%, שהוא משתנה מפקולטה לפקולטה. ואני כבר רוצה לומר לאלה שירצו לומר שזה עניין אבולוציוני, ושכיוון שיש לנו 50% כבר ו-40% ברמת מרצה, אוטוטו, יהיה גם שוויון ברמות בדרגת הפרופסור מן המניין. אז דבר אני רוצה לומר לכם שהחישוב האבולוציוני, כן, זה יגיע בדרך אבולוציוני בתוך 25, אלה הזהירים והקצת יותר מחמירים, מדברים על סדר גודל של 50 שנה, אפילו יותר, עד שנגיע לשוויון. זאת אומרת, האבולוציה תעשה את שלה, ללא ספק, השאלה אם אנחנו יכולים לחכות, אם אנחנו יכולים לחכות לוותר על 50% של כישרון, על 50% של גיוון, שני דברים שהם חשובים מאוד, חשובים ביותר, אנחנו יודעים היום מהעולם העסקי, העולם העסקי הכיר כבר בחשיבות של הגיוון והשוויון הזה במובן הרווחי. בחברות ה-500 Fortune, המובילות מבחינת כל הפרמטרים של רווחיות הם אלה שיש יותר נשים בסדרת הניהול הבכיר ויותר נשים בדירקטוריונים. אז מה שכבר מוכח בעולם העסקי עדיין לא לעולם ברור בעולם האקדמי. אם אנחנו מסתכלים על הדרגה הכניסה לעומת הדרגה הגבוהה ביותר, לפי פחות או יותר פקולטות, אתם תראו שישנם הבדלים, ישנם הבדלים גדולים, אבל בסך הכל, גם במקומות, גם מדעי הרוח, שבו השיעור היחסית גבוה יותר, אנחנו עומדים בסך הכל על מעל 20% בדרגת פרופסור מן המניין. יש כאן נתונים עדכניים, ואני מודה מאוד לגדי על הנתונים העדכניים מאוד האלה, השוואה של בערך הפרש של 7-8 שנים בין סמך ג' לבין א', ואתם יכולים לראות, תתחשבו מהסך הכל בעמודה האחרונה, סך הכל האוניברסיטאות, הממוצע של חברות הסגל, וזה בכלל התקציבים, כנראה המספרים הם טיפה יותר נמוכים, נכון? אנחנו מדברים היום על כ-30%. השינוי במהלך השמונה שנים האחרונות הוא קיים, והוא כנראה יותר שוויון אבולוציוני, כן? שקרה כתוצאה מהאבולוציה ללא התערבות מאוד משמעותית. אני הבאתי ציטטת אמנם ב-95, דברים כבר השתנו גם ב-MIT. ב-MIT ב-95 נעשה מבצע, פרויקט מאוד מאוד רציני לשיפור מצב אנשים במוסד, ואני מצטטת את המביאה ציטוט הזה כי הוא מוצא חן בעיניי. נשיא ה-MIT בזמנו אמר, ידעתי שיש איזשהו אי שוויון וישנה, אולי אפילו אפליה, לא חשבתי, חשבתי שחלק מזה אמיתי, חלק מזה קצת פנטסטי, אני הבנתי היום שהרוב הוא בהחלט אמיתי. יש אין סוף עבודות, אין סוף מחקרים, שואלים אותי מה המצב בארץ, המצב בארץ משקף בדיוק מה שמשתקף מהמצב באירופה ובארצות הברית, יש המון מחקרים סוציולוגיים ואחרים שמראים שיש חסמים מאוד מאוד ברורים לנשים להתקדמות בקריירה בכלל, אבל בקריירה האקדמית במיוחד. ישנה סביבת עבודה שבאופן נורמלי, טבעי, נוצרה על ידי גברים. האקדמיה היא מוצר גברי, והשינויים שחלו במשך הזמן במוצר הזה, לא במיוחד הביאו בחשבון את הצרכים של האישה, שהם קצת שונים מסיבות כאלה ואחרות. יש קונפליקט אחד אינרנטי מאוד מאוד ברור, לא אופייני רק לאקדמיה, קיים גם במקומות אחרים, וזה כמובן האיזון בין הקריירה לבין חיי המשפחה, בעיקר לבין האימהות, שהיא מציאות מאוד מורכבת, גם אותם גברים שמבטיחים לי שהם נושאים בעול שווה לחלוטין בבית, עדיין
השוויון הוא לא מלא לחלוטין, ועיקר הנטל נופל על האישה, והדבר שאנחנו לפעמים מקלים בראש, אלה תפיסות תרבותיות על אנשים ושל אנשים, תפיסות שלעיתים תופסות כותרות, אם אנחנו נזכרים במקרה של נשיא הרווארד, שלא מעט איבד את משרתו בגלל הצהרה, לא פוליטיקלי קורקט בתחום הזה, איזושהי תפיסה תרבותית של האישה שנמצאת לפחות באקדמיה באיזושהי נחיתות מסוימת לגבי הגבר מבחינת היכולות שלה. במחקר הסוציולוגי קוראים לזה הג'נדר סקים, אותה סכמה שיש לנו כתוצאה מהסוציאליזציה שלנו, גברים ונשים כאחד, שנובעת מזה שאנחנו משחקות בבובות והבנים משחקים במסעיות או במכוניות, וזה איזשהו גשטלט שיש הבדל גם בנטיות הטבעיות וברצונות, אבל גם ביכולות של נשים. כשמדברים על המקומות או החסמים הספציפיים שבהם יש לנשים בעיות באקדמיה, מדברים על תופעת הצינור הדולף, הליקי פייפליין, איפה נשים לא נכנסות או איכן הן נושרות ולא נושכות את הקריירה שלהן עד סופה או עד מצויה. השלבים המתוארים, אתם מתוארים בכל העולם, זה לא ספציפי לנו, הם שלחת פוסט-דוקטורט, בעצם הגיוס לאקדמיה, בשימור, הכוונה בעיקר לתקופה הראשונה עד קבלת הקביעות, והקידום מקבלת הקביעות עד פרופסור מן המניין. הבעיה של בתר דוקטורט מאוד מאוד מוכרת של פוסט-דוקטורט. הרבה פחות נשים יוצאות לפוסט-דוקטורט בחו"ל, בדיוק בגלל הבעיה הטכנית, קל הרבה יותר להעביר משפחה, כאשר המחלקלת הבית הוא הגבר, מאשר הפוך. לכן זו בעיה, בעיה אינרנטית, בעיה מאוד מאוד משמעותית, והיא כמובן משליחה גם על הגיוס, כיוון שבמודל האוניברסיטאי הקיים כיום, שאני רוצה להזכיר לכם, מבוסס על התפיסה הגברית, אחד הנתונים הבסיסיים הנדרשים הוא פוסט-דוקטורט בחו"ל. המדובר בעיקר במדעים ובטכנולוגיה, אבל גם לא מעט במדעי החברה, אפילו במדעי הרוח. והדרישה הראשונית הזאת, המקדמית הזאת, מעמידה כבר את הנשים באיזושהי עמדת נחיתות לגבי הגיוס. עכשיו, הגיוס הוא גם שוב מוכוון גברים. מסתבר שנשים, יש להן צורה אחרת של תגובה לתהליך של גיוס, בכלל ולאקדמיה בפרט. למשל, נשים לא עונות, עונותות פחות לענות לקריאה, למכרז, במכה הראשונה. הן מחכות לראות האם ימצא הגבר הראוי והנכון ויתפוס את המשרה, אבל אם פעם שנייה המכרז הזה יוצא, סימן הוא שלא נמצא הגבר הזה, ואז יש אולי צ'אנס גבוה יותר. זה איזשהו פאטרן מוכר שנשים צריכות איזושהי פנייה יותר פרו-אקטיבית, כן? לא באופן ספונטני ולא באופן ידי עונות על מכרזים, וזה דבר שחשוב מאוד לדעת כאשר רוצים לטפל בבעיה הזאת. בשלב הקידום והשימור, או בשלב השימור והקידום בעצם הבעיות הן בעיות דומות. אחת, הנושא של איזון הקריירה והאימהות. אנחנו מדברים על שני שעונים שמתקתקים במקביל, שעון הקביעות והשעון הביולוגי, זה בדיוק בדיוק באותו פרק זמן, וגם סביבת העבודה שהיא, שוב, מאוד מאוד לא לקחת בחשבון צרכים יהודיים וייחודיים של האישה. דבר נוסף חשוב מאוד, זה הנוכחות של נשים באותן ועדות מאוד מאוד קריטיות לנושא השימור ולנושא הקידום. וכל מי שנמצא באקדמיה יודע בדיוק על מה אני מדברת. נשים נמצאות בוועדות, זה לא שם נמצא בוועדות, אבל בכל הוועדות האלה שיש להן אופי של, בבית ספר תיכון קוראים לוועדת קישוט, אותן ועדות שדואגות ל-well-being ולסביבה שלהן, אבל לא הוועדות המכריעות שבהן מתקבלות ההחלטות באשר לקביעות, באשר לקידום, ויש לזה משמעות מאוד מאוד חשובה. ועדות קליטה למוסד, מינויים וקביעות, ועדה מרכזת, מנהלת סנאט, סנאט בכל אוניברסיטה, גם בוועדות של מענקי מחקר וגם בוועדות של פרסים. וחוסר הייצוג הזה הוא בהחלט בהחלט בעייתי, משום שרחוק מהעין, רחוק מהלב, ואם מוסיפים את הג'נדר סקים הזה שדיברנו עליו, נוצרות בעיות, אפשר לדבר על זה שעות, אני כמובן לא ארחיב לדיבור. ועוד דבר חשוב שאסור להתעלם ממנו,
זה היעדר מודל החיקוי. מודל חיקוי לנשים צעירות הוא משהו קריטי, חשוב ביותר, והעובדה שאין מספיק נשים שעשו את זה, כן? שגם מסמלות את, את העובדה שהן הגיעו לאותו מקום, אבל גם יכולות להעניק מהניסיון והידע שלהן, גם כן הוא בהחלט עומד באוחרינו. אני רק הבאתי שיקופים בשביל להראות איפה אנחנו בנושא של ועדות אוניברסיטאיות חשובות יחסית לאירופה. בניגוד לשקף הקודם, אנחנו במקום הרבה הרבה פחות טוב. הייצוג של נשים בוועדות חשובות באקדמיה בישראל הוא מאוד מאוד נמוך יחסית למה שקורה באירופה. והבאתי עוד כמה שיקופים רק בשביל לסבר את העין והאוזן באשר לפרסים בשנים המצוינות. מה אחוז הנשים ש... זכו בפרס טבע וולף באמת, אני לא אומרת שכל העניין הוא בגלל חוסר ייצוג נשים, אבל גם במקום, במצב שבו יש מספר או שיעור די דומה של נשים וגברים מועמדים, עדיין קיים העיוות הלא שוויוני הזה מאוד. הנה פירוט של, של פרסי וולף, בסך הכל בטווח של, אני לא זוכרת בדיוק כמה שנים, אבל מתוך 259 פרסים, סך הכל 7 נשים, ואולי הדוגמה הכי פחות מלבבת, זו אקדמיה הישראלית למדעים, שבה מתוך 98 חברים יש 8 נשים, יש היום נשיאה אחת וכולנו מאוד מאוד גאים בה, הייתה סגנית נשיא, זו אותה אחת שהיא נשיאה היום, ואני לא רוצה להקריא לכם את כל השיפוטים, אבל השורה התחתונה היא שזה לא מוסיף הרבה מאוד גאווה לישראל בכלל ולאקדמיה בישראל בפרט. אני רוצה במהירות מאוד להראות לכם מה נעשה בין השנים 2006-2009 במכון ויצמן, ואני מודה מאוד לפרופסור הדסה דגני שלא נמצאת כאן, שעשתה עבודה מעולה במכון, שהוא באמת המוסד, מסד המחקר נאמבר 1 מדינת ישראל ואולי אפילו במקומות רחבים יותר, אבל בנושא של נשים היה תמיד מאוד בעייתי, 5 דקות, זה אתגר. במכון ויצמן ב-2006, מספר אחוז הסטודנטיות היה, הדוקטורנט היה שווה, אולי קצת יותר מזה, לא, קצת פחות, קצת יותר מזה שבנים. במדעי החיים ובכימיה. לעומת אחוז מאוד מאוד נמוך של נשים בתוך התחומים הללו, כימיה ומדעי החיים, 11% בלבד. מצאו מיד שרוב הפוסט-דוקטורנטיות של מכון ויצמן, בוגרות מכון ויצמן, נשארו בארץ, לא נסעו בחו"ל, לחו"ל. רובן עשו פוסט-דוקטורט בארץ. זיהו את אותם דברים שאנחנו זיהינו לכל דרכם, בדיוק איכן נמצאים החסמים, סימנו לעצמם מטרות עיקריות בנושא של בתר דוקטורט, תמיכה כלכלית מיוחדת וגבוהה יותר שתענה על הצרכים של בעל שיוצא לחוץ במשפחה, סימון של מעודות פוטנציאליות שיש להם פוטנציאל להמשיך, ועוד דברים שמטרתם לשמר את הצעירות האלה בתוך המערכת. נסיעות קצרות לחו"ל, יצירת סביבת עבודה תומכת אימהות, שזה מעון, חדרי נקה וכך הלאה, חופשות לידה, הערכה של הדדליין, כאשר מדובר על מסירת דוחות או תזות, וגם בעניין של שעון הקביעות, מודלים לחיקוי, אני עוברת על זה מאוד מאוד מהר, מיני אירועים בתוך הקמפוס, שמטרתם לשנות את התרבות מצד אחד, ומצד שני לספק לנשים מערכת תמיכה, נטוורק, איזושהי רשת של תמיכה ורשת של מנטורינג, על מנת לכוון אותם, לעזור להם, להביא להם מידע ולייעץ להם. ודברים קרו. אני לא רואה מספיק טוב מקרוב ולא רואה מרחוק. אז ב-2009, תראו מה ההבדל בין נשים שבסוף בשבוע שעבר יצאו לפוסט-דוק בחו"ל לעומת כאלה שנשארו בארץ. ותראו מה קרה מבחינת הקליטה. במדעי החיים, נכון? לא. ברמה של חוקר בכיר. משבע חוקרות בכירות שהתקבלו ב-2006-2009, תוך 3 שנים המספר הזה יותר מוכפל. תוך 3 שנים זה כמעט לא זמן. זה אומר שמישהו אמר, זה צריך לקרות, והדבר הזה קרה. הפתרונות הם לחסמים. הפתרונות צריכים לתת מענה לאותם הנקודות שאנחנו ראינו שיש בעיות לנשים,
אם בשלב הגיוס, בהתאם לבעיות שאני מניתי קודם לכם, שימור בנושא של סביבת העבודה, שוב, הסביבה הפיזית, אבל גם הסביבה החברתית, הנושא של קידום, צעדים פרו-אקטיביים לבדיקת קידום של נשים, שלפעמים תקועות בתוך המערכת ללא כל סיבה, שנים רבות, וכאשר פתאום מגלים אותה, מסתבר שהעתיק הוא כל כך בשל, שהקידום עובר תוך מספר חודשים, והדבר היותר קשה, שזה באמת התמודדות עם הג'נדר סקים, שוב, גם אצל נשים וגם אצל גברים, שללא ספק משחק פה תפקיד, אבל זה כבר באמת נושא לדיון אחר. בפברואר השנה, ואני הבאתי את השקופית הזאת בשביל לראות, להראות לכם אחד, איך דברים קורים כשרוצים שהם יקרו. אז ב-23 לפברואר השנה זו, מונה צוות, ומנואל עמד על ההגדרה של צוות ולא ועדה. אמר, ועדה תיקח עכשיו שנתיים. אני רוצה צוות שיאתר את הנקודות ויחשוב קונקרטית על מה הולכים לעשות. וזה היה באמת יוצא מן הכלל. הדיון בוועדת היה ב-19 לינואר, ובתוך פחות מחודש הוקם הצוות הזה, ואני נורא נורא שמחה ומודה על הדיוק. אני לא היה לי חלק בליהוק הזה, אבל אני חושבת שהוא זה מה שאפשר לנו באמת להגיע כבר עכשיו בטווח זמנים מאוד מאוד קצר לאיזה שהם רעיונות כלליים, ואני כמובן לא נותנת לכם את כל המסמך, המסמך יבוא, אני מקווה, בקרוב, באמת הרבה יותר ממה שחשבנו, אבל באמת גם נשים וגם גברים, ופייסל, אני מודה לך על המקום המאוד מרכזי שלך בתוך הקבוצה. רגיל להיות מיעוט. אתה יודע. אבל פייסל, הפעם אתה מיעוט בתוך מיעוט. אני רוצה באמת לתת לכם באוברוויו מאוד מאוד רחב, אני מבלי להתחייב כרגע למה כל דבר מכיל בתוכו, אבל לזרוק ולומר שהדברים שהולכים לקרות הם דברים אמיתיים. יש דברים שיקרו בטווח זמנים קצר, זה אותם דברים שקצת יותר טכניים, לא דורשים השקעה גדולה, אבל דורשים הרבה מאוד תשומת לב, והדברים לטווח בינוני ורחוק יותר הם אותם דברים שקשורים יותר בתהליכים, אבל לא אי אפשר בין לילה לשנות תרבות, ואי אפשר לשנות כללים, יש נוהלים, יש תקנון וכך הלאה, והזמן שלי הסתיים, יש לי עוד, תנו לי עוד זמן של דקה, ואני אראה את שתי שיקופיות האחרונות. הדבר הראשון והחשוב בעינינו מאוד מאוד, זה נושא של מיסוד תפקיד יועצת הנשיא או הנשיאה לקידום מעמד הנשים. זה תפקיד שנבנה לפני 20 שנה, בדיוק 20 שנה, שהוא היה תפקיד מאוד מאוד נכבד ומכובד, אני חושבת, אבל שלא היה לו שום ערך ענייני, שום ערך פרקטי, ובעצם לא השיג את מטרתו, אם הייתה לו בכלל מטרה, מעבר לאיזשהו עלי דפנה. על תאנה כזה או אחר. המיסוד משמעותו יהיה כמו שיש דקת סטודנטים, תהיה יוצאת נשיא לעניינים של שוויון מגדרי. וזה אומר שתהיה משרה כזאת, המשרה הזאת תהיה לה גם עזרה מזכירותית, יהיה לה נוהלים, יהיה לה הגדרת תפקיד, והתפקיד זו תהיה שומרת החותם, במובן של גם שמירה על יישום ההמלצות והתקנות שיתוקנו בהמשך, אני מקווה, וגם זו שתארגן את כל הפעילות בשטח בנושא של פניית הסביבה המתאימה לנשים. הנושא של גיוס נשים, ההתייחסות המיוחדת לפוסט-דוקטורט, גם בהיבט הכלכלי, אבל גם בהיבט של חלופות, אפשר לחשוב על חלופות שמבוססות מצוינות, בשום פנים ואופן לא לוותר על נושא המצוינות, בהחלט חלופות לפוסט-דוקטורט בחו"ל שמתאימות יותר לנשים. גיוס פרואקטיבי, כמו שאמרנו, עצירת שעון הקביעות, שום דבר לא קורה, נותנים לאישה עוד שנה, גם בדוקטורט וגם בקביעות. זה חשוב בדוקטורט, כי יש לפעמים השלכה כלכלית לעניין הזה, יש מלגה שצריכה לעמוד לצד זה, אבל זה בדיוק העניין, כן? של ליצור לגזור את החסם, לתת לו את המענה, אם צריך, גם הכלכלי. באותו הקשר זו אותה חופשת לידה של דוקטורנטיות ומענים תשתיתיים מאוד מאוד חשובים, זה נראה פשוט אבל זה חשוב, חדרי הנקה זה כמעט טריוויאלי ומעונות יום, אלה דברים שדורשים השקעה, אבל זה דבר שאם מחליטים עליו ומתקדמים לעברו, מגיעים אליו בתוך זמן קצר.
הדברים שהם, שוב, עניינים יותר תהליכיים, זה הנושא של ייצוג עולם בתוך הוועדות. ייקח זמן עד שיהיה ייצוג שווה. גם חוק הדירקטוריוניות מדבר עד 30% עד ייצוג שווה, ונכון להיום בקושי מגיעים ל-30%. אז אנחנו מאוד מאוד ריאליים בעניין הזה, אבל אנחנו בכל זאת היינו רוצים שאותה יועצת הנשיא או הנשיאה תהיה חלק מהוועדה הזאת, ולא בתור צופה, בתור חברה, כאיזשהו אמצעי מאוד מאוד פוטנטי בעינינו, שוב, לשים לב, לעורר, להביא, לעלות, להתנגד כשצריך, לשים את הנושא הזה על סדר היום. זה אחד הדברים המאוד מאוד חשובים. והדבר האחרון זה, אמרנו, accountability, דוח שוויון מגדרי. בזמנו היה דוח מעורבות חברתית, והדוח הזה למעורבות חברתית שכל אוניברסיטה הגישה, בעצם ייצר עבורה את השורה התקציבית המתאימה במודל וכך הלאה. איך אני מדברת בז'רגון שלכם כבר בזה? כי בסוף היום, אם לנושא הזה לא יהיו גם איזה שהם תקציבים מיועדים, ואם המוסדות לא יבינו שיש בדבר הזה לא רק איזשהו מס שפתיים שמשלמים לנושא חשוב, אלא משהו שהוא באמת על סדר היום לפתרון וטיפול אמיתיים, זה לא יקרה. אז השורה התקציבית הזאת היא גם כן משהו שאנחנו שואפים אליו. שוויון מגדרי. זה שזה צודק וזה שזה ראוי, אין על זה ויכוח. אני חושבת שכולם יסכימו איתי, וזה הדבר, זו האמירה הכי אנושית ותרבותית, בוודאי בעולם האקדמיה שאפשר לומר. אבל זה גם רווחי. זה לא רווחי במונחים של חברות כלכליות, אבל זה רווחי במובן של הרווח האקדמי, הרווח המדעי, המחקרי, והרווח של האווירה שישנה בתוך הקמפוס של, של שוויון ושל פלורליזם, של גוונים שונים שמביאים לשולחן גברים ונשים ביחד. תודה רבה, ואלה התודות של אותן יועצות שעזרו לי עם החומר, עם הכנת המצגת, ובאמת עם הרוח הגבית המאוד מאוד חזקה לקדם את הנושא הזה במדינת ישראל. תודה רבה. תודה רבה לפרופסור קאמי על הדברים החשובים הללו, שבהחלט מבטאים את חשיבות המערכתית שיש למתן הזדמנות שווה לנשים באקדמיה. כעת נעבור לחלקו השני של המושב שהתמקד בשילוב חרדים במערכת ההשכלה הגבוהה. מטבע הדברים, מדובר באחד הנושאים המדוברים ביותר על סדר היום הכלכלי-חברתי בישראל, אם לא במסגרת הפאנל ננסה לברר מקרוב מהם החסמים העומדים לפני המגזר החרדי בדרכו לאקדמיה, וכיצד ניתן להתמודד איתם בכלים העומדים לרשות ות"ת ובאמצעים נוספים. אני מתכבדת להזמין את חברי הפאנל, בהנחיית דוקטור רובן גל, ראש פרויקט חרדים במוסד שמואל נאמן. בבקשה, דוקטור רובן גל. עדינה בר שלום, יושבת ראש המכללה החרדית בירושלים, מרדכי פלדשטיין, מנכ"ל קרן קמח, יואל בידרמן, סטודנט מבגט, חיים רכניצר, סטודנט ממבחר, ופרופסור מנואל טרכטנברג, יו"ר ות"ת. בבקשה. עד שכל החברים המכובדים התיישבו, אז אני אפתח כבר. רבקה קאמי, נתן לנו דברים מאוד מעניינים, גזלה קצת מהזמן שלנו ועשתה חיבור בין המגזר הנשי למגזר החרדי. אנחנו מדברים על מיעוטים של המיעוטים או על דברים דומות, אבל הפאנל שלנו המשך של הפאנל. אני קודם כל רוצה להודות למנואל ולאנשי הוות"ת ולמועצה להשכלה גבוהה על עצם הכינוס הזה, ובעיקר על זה שהם מצאו לנכון לשים את נושא החרדים כנושא מרכזי, לתפוס חלק נכבד כל כך באירוע הזה של היום, זה מדבר בפני עצמו. הייתה אפילו, היה איזשהו דיבור, מנואל בזמנו, לעשות אולי פאנל משותף בנושא החרדים והערבים, וביחד החלטנו שזה לא יהיה נכון לעשות את זה, להרביב את כל הנושא, למרות שיש כמה מאפיינים דומים, אלא להקדיש פאנל מיוחד בנושא הציבור החרדי או החברה החרדית. שר החינוך היום, הבוקר, לכל מי שהיה פה ושמע את זה, הציע באופן מאוד ברור שנושא הציבור החרדי, או המגזר החרדי, או
ההשתלבות של הציבור החרדי בהשכלה הוא נושא מרכזי בראש סדר היום של המשרד, ואני יכול לברך על כך. אני רוצה אבל להתחיל באמירה של נתונים. לא יודע כמה מכם מודעים לעובדה שנכון לרגע זה, נכון להיום, יש סדר גודל של כ-6,000 סטודנטים חרדים במוסדות אקדמיים שונים במדינה. יצא דוח לא מזמן של בנק ישראל, שמציג את הנתונים ל-2010, בינתיים כבר קצת התקדמנו מאז וגם הנתונים האלה לא מושלמים. סדר גודל של כ-6,000 סטודנטים. זה מצד אחד מספר מאוד גדול, יפה, מרשים ומפתיע. יש רבים שלא מאמינים שזה המספר. חושבים שכשאני שואל את השאלה כמה סטודנטים חרדים תחשב קיימים, אומרים לי 20 או 100, אז יש למעלה מ-6,000. אז לא מתחילים מאפס, אבל יש שני אבלים. א', הפיזור של הסטודנטים האלה הוא פיזור לא נכון, לא ראוי, לא בריא, לא נכון בראייה ארוכת טווח, לא מבחינת המוסדות שנמצאים בהם, וזה יהיה אחד הנושאים שאני אבקש מהפאנל להתייחס אליו, מהם המוסדות שבהם צריכים הסטודנטים החרדים להימצא בהם, האם רק במכללות חרדיות או גם באוניברסיטאות המובילות או במכללות אחרות חילוניות, וגם לא מבחינת התחומים, אם נראה את התחומים שבהם הם לומדים, נראה שגם התחומים הם אינם תמיד התחומים שהיינו מעוניינים שבהם יהיו, ואני מאמין שנראה את זה במצגת שמענו פה בהתחלה. הבעיה השנייה זה השיעור הנמוך. אמרתי 6,000, זה לכאורה מספר מאוד גדול, אבל זה 6,000 מתוך, כמה אמרת, מנואל? 300,000 סטודנטים במדינת ישראל? 6,000 מתוך 300,000 זה לפי חישובים משהו כמו 2%. שיעור החרדים במדינת ישראל התקרב ל-10%. התקרב ל-10%. אם היינו רוצים שיעור סטודנטים שהוא פרופורציונלי לשיעורם באוכלוסייה, היינו צריכים לדבר על משהו כמו 30,000, לא 6,000 או 7,000. אנחנו מאוד רחוקים מזה. ועדיין לא הזכרתי את זה שיכול להיות שהמוח היהודי שתמיד אהבנו לדבר עליו, וסליחה אם אני אומר פה משהו יהודי וערבי וזה, אבל המוח היהודי שתמיד היינו גאים כל כך לדבר עליו, נמצא במידה רבה באותם 6,000 שמספרם צריך לגדול. ולכן, למרות ההישג כביכול, אנחנו נמצאים די בתחילת הדרך. די בתחילת הדרך, אבל עם תנועה קדימה. והשינויים מתחוללים גם בתוך הציבור החרדי וגם בתוך הממשלה, וגופים אחרים צריכים לטפל בזה. אני מייצג כאן צוות ממוסד נאמן, מוסד שמואל נאמן, שהוא מעין think tank, שהקים צוות מיוחד לשילוב חרדים בכלכלה, בתעסוקה ובחברה בישראל. אנחנו עוסקים בדיוק בדברים האלה. מהם החסמים, מהם המנופים, ומה צריך לעשות כדי שהמצב בנושא הזה ישתנה. ומטרת הפאנל היום היא בדיוק המטרה הזו. יש בעצם שתי מטרות כפולות לפאנל, ואני פה מפנה את זה לכל חברי הפאנל. האחד זה לזהות, לא רק לזהות, לחדד את החסמים ואת הקשיים של כניסה של חרדים לתוך המוסדות ההשכלה. יש לנו פה בפאנל שני סטודנטים שהצליחו לחדור לעולם הזה של ההשכלה האקדמית, נשמע מהם, אבל נשמע גם מאחרים, כי תכף אני אציג גם את כל האחרים. זה אחד לגבי חסמים. המטרה השנייה היא להצביע על המנופים, על המנופים ועל הדרכים להתגבר על החסמים, הן בפתרונות יצירתיים, הן בכלים, הן בתקציבים והן בתכנונים. כל זה ננסה לעשות בשעה וקצת שיש לנו, ולכן הרבה זמן אין לנו, אבל יש לנו פה ייצוג מאוד מוצלח של אנשים. יש לנו כאן גם את נציגות המל"ג או הות"ת, ומנואל יפתח את הפאנל במצגת קצרה שתיתן נתונים על המצב. יש לנו כאן ייצוג של מוסד אקדמי חרדי, בייצוגה של הגברת עדינה בר שלום, שאתמול חגיגה אירוע מאוד חשוב ומרשים במוסד שלה, גם עשור למכללה וגם הענקת תארים לבוגרים. יש לנו כאן ייצוג למוסד תומך, שאתם תראו בהמשך שזה מרכיב מאוד חשוב בתהליך, מוסד שמעניק מענקים לסטודנטים החרדים, במקרה הזה זה קרן קמח, בייצוגו של מוטי פלדשטיין, יש עוד קרן נוספת אחת לפחות גדולה, שזה ידידות טורונטו ועוד כמה גופים נוספים, ויש לנו כאמור גם סטודנטים. כך שיש לנו מדגם של
המרכיבים השונים של הבעיה. מפאת קוצר הזמן, ניגש ישר לעניין, ניתן לכל אחד לא יותר מ-7-8 דקות, כדי שנוכל להשאיר גם זמן לקהל להגיב ולשאול, וגם לצוות, לפאנליסטים להשיב. נפתח במנואל שייתן כמה נתונים ונעבור אחרי זה לפאנליסטים. תודה רובן, אני אפתח בשתי הערות. הראשונה היא שאני עדיין תחת הרושם האז של האירוע אתמול בערב שזכיתי להשתתף בו. זה היה פשוט מדהים להיות שם ולראות את העוצמות. הרי הייתה שם הצמרת של עולם החרדי ברשותו של הרב עובדיה יוסף, אבא של עדינה ושל הראשון לציון שלום אמר, והרבה מאוד מהעולם הרוחני של העולם החרדי היו שם, וזו הייתה הפגנה של הזדהות של צמרת העולם החרדי עם השכלה. אני ישבתי שם ולא הבנתי, שפשפתי עיניים, כן? זה היה הטיבו של האירוע. אנחנו עדיין, אכן, אנחנו נמצאים במקום אחר, והחובה שלנו זה ליהנות לרצון הזה ולהקנות את הכלים כדי שזה יקרה. אני, ההערה השנייה זה שנמצאת כאן שירה נבון, שהיא עמדה בראש הצוות מטעמנו, שעשתה את העבודה, הרבה מאוד עבודת רגליים של להיפגש עם הגורמים בעולם החרדי שקשורים לאקדמיה, ואין פה מראה עיניים ומשמע אוזניים. ואני רוצה להגיד לכם שאני באופן אישי, זה היה מרתק לעשות את זה בחודשיים, שלושה האחרונים. אנשים הטובים שנמצאים כאן, מבת עדינה שאנחנו מכירים מלפני זה ורובן, פשוט הכרנו במפגשים האלה. פגשנו את אנשי קמח ופגשנו את המשתתפים פה בפאנל, את הסטודנטים, במפגשים, ואני כל כך התרשמתי, אמרתי, חייבים להיות חלק מהעשייה. אז זה קורה תוך כדי הליכה, מה שאנחנו עומדים לתאר. אני, המצגת היא קצרה, היא לא לצפות שתהיה כמו המצגת של הבוקר. זה החלתי אחרי שחזרתי מהמפגש אתמול בלילה. בכל אופן, אנחנו לא בשלים להציג תוכנית עדיין. במובן הזה, הפאנל הזה צריך לשחק תפקיד חשוב, לא רק הפאנל אלא האינטראקציה איתכם. אנחנו עדיין בתהליך גיבוש של רעיונות. חשוב לי מאוד לשמוע אתכם, חשוב לי מאוד לשמוע גם את הקהל כתגובה לדברים של זה, it's in the making, מה שנקרא, אוקיי? אז כמה ציוני דרך מבחינת הרקע. הייתה החלטת מל"ג חשובה לפני יותר מעשור על הקמת שני מרכזי לימוד, הפלטפורמות שקיימות היום, האחת שעדינה עומדת בראשה בירושלים, השנייה בבני ברק. באוקטובר, בשנה שעברה, במסגרת התוכנית הרב שנתית, שמנו את הנושא הזה כאחד מהיעדים, והדבר הזה קיבל גם גושפנקה תקציבית, ובינואר הקמנו את הצוות שאיתו יצאנו לדרך. העקרונות שמנחים אותנו הם ברורים מאוד, ואמרתי את זה ברמיזה הבוקר, קודם כל הכרה במאפיינים הייחודיים של האוכלוסייה החרדית, כל אוכלוסייה באפיונים שלה. אנחנו עובדים אל מול אוכלוסייה שרוצה, כלומר, לכן אני אומר פה, שילובם באקדמיה של חרדים החפצים בכך. זה לא שאנחנו צריכים לשכנע מישהו, אנחנו צריכים לשכנע את המשוכנעים. אבל מה? אנחנו צריכים לשלב אותם תוך כיבוד אורח חייהם ומתן מענה הולם לצרכים ולשאיפות שלהם. אנחנו לא באים לשנות אף אחד. אנחנו פשוט רוצים, כאמור, לאפשר את מה שהם רוצים, כפי שהם רוצים, ולא אחרת. והדבר השלישי, זה צריך להכיר במגוון. זה לא מקשה אחת לאוכלוסייה החרדית, כמו שאנחנו לא מקשה אחת לאוכלוסייה הלא חרדית. יש גוונים שונים וצריך לתת מענה להם. כאמור, יש קצת יותר מ-6,000 סטודנטים, מתוכם 760 במכינות, 53% נשים. הפרופיל, הסטודנט החרדי הוא נשוי עם ילדים. זה הפרופיל השכיח, לא כולנו כאלה. בכלל המוסדות, אז 1,800 נמצאים, לומדים בפלטפורמה שציינתי,
אני מקווה שכולכם מכירים את המושג הזה, פלטפורמה למור, אלה מוסדות בעלי אופי חרדי מובהק מבחינת התנאים שם, אבל ההוראה נעשית על ידי אוניברסיטאות, מרצים אוניברסיטאות, שהן מנהלות את הפן האקדמי. במוסדות מתוקצבים, יש, אולי זה יפתיע אתכם, אבל יש 1,700 סטודנטים, חלק ניכר בבגט, יש גם בטכניון, יש גם כמובן באוניברסיטה הפתוחה, שבאותו מקום גיאוגרפי שנמצאת בכללה בירושלים, יש להם גם את השלוחה החרדית שלה בצפת ועוד, ויש גם 2,500 סטודנטים בקריית אונו, בעיקר וגם בקרבל ועוד, כלומר במוסדות לא מתוקצבים. אז יש פה פריסה מבחינת סוג המוסדות, גם פריסה גיאוגרפית, כי הפריסה הגיאוגרפית היא לא גדולה, כלומר, בזה התייחס כבר רובן. היעד שלנו זה להגדיל את זה משמעותי. אני לא נשוי למספר הזה 10,000, אם תרצו, את הדעה האישית שלי, אני חושב שזה 10,000, it's too little too late. אני חושב שצריך לשאוף לי יותר. אני לא רוצה פה לשים מספרים בומבסטיים. העשייה תוכיח את זה. אוקיי, אני לא, אין פה עניין של יעד שכיום ילהיב אותנו. אבל אני אישית חושב שצריך לשאוף לי יותר. אבל זה לא רק עניין של כמות. כלומר, אנחנו, כדי שזה יצליח, אנחנו צריכים להציע מגוון רחב יותר של תחומי לימוד. זה לא יכול להיות שזה יהיה מוגבל למקצועות מסוימים, שהסטודנט החרדי השכיח חושב שזה הדבר שיעניק לו תעסוקה. אני לא אומר את זה בצורה ביקורתית. יש חוסר אינפורמציה שזו בעיה מאוד מאוד גדולה. אנחנו צריכים להביא את האינפורמציה הזאת ואת המגוון אליהם. צריך לעודד גם תארים מתקדמים. צריך להבטיח הוראה איכותית. זה לא דבר של מה בכך, יש פה קשיים מכל הכיוונים. דיברנו על פריסה גיאוגרפית, צריך למזער את הנשירה, יש בעיה מאוד לא פשוטה של נשירה, וצריך להסתכל על המציאות בעיניים, וכמובן צריך לחתור להשמה תעסוקתית. זה קריטי, כי אם הבוגרים של היום יתאכזבו בהקשר הזה, אז אוי לנו, כי זה יהיה סטפק מאוד רציני לכל המהלך הזה. מה עם המסגרות האקדמיות? יש פה מגוון אפשרויות. אז קודם כל, יש את הפלטפורמות הקיימות, ואני אומר פה את זה בצורה מאוד ברורה, אלה הם מוסדות חלוציים פורצי דרך. וצריך להוריד את הכובע, ואני, מי שמכם לא מכיר את המערכות האלו, אני ממליץ לכם מכל לב לבקר בירושלים, במכללה של עדינה, ובבני ברק, ולראות את זה במו עיניכם. זו, מבחינתי, הייתה חוויה מכוננת. ואין הרבה כאלה שאני יכול להגיד על איזשהו מוסד אקדמי, אני חושב שאני מכיר את הרוב. אני באמת מציע לכם את זה. אז צריך להוריד את הכובע ולהצדיע. נעשה פה מעשה חלוצי ממדרגה ראשונה. במסגרת הזאת צריך לדאוג לטיפוח המצוינות האקדמית, שדרוג הסגלים וכו'. צריך באותה נשימה שאני אומר שאני משבח את הפלטפורמות האלו, צריך גם להכיר בעובדה שהרמה לעתים של ההוראה היא לא הכי גבוהה במקצועות מסוימים. וצריך כל הזמן לשאוף לשפר את הדבר הזה. הדבר השני הוא, אנחנו צריכים לשאוף להקים מסגרות לחרדים באוניברסיטאות ובמכללות, תוך מתן מענים לצרכים של האוכלוסייה הזאת. אני רואה לנגד עיניי שבכל אוניברסיטה במדינת ישראל, ואין סיבה בעולם שזה לא יהיה כך. אין סיבה בעולם. וכיום שאני מכיר את הדברים האלה הרבה יותר מקרוב מאשר לפני מספר חודשים, אני משוכנע שזה אפשרי. הקשיים קיימים, אבל הם לא בשמיים. ואני אומר פה אמירה, ואני מקווה שיש פה נציגים של כל האוניברסיטאות. אני פונה לאוניברסיטאות בפרט. אני מצפה מכל אוניברסיטה להתגייס למשימה הזאת. אנחנו כל מוסד אוטונומי, שיעשה כראות עיניו, אנחנו רק יכולים לעודד, לתמרץ ולתרפל. אבל תמיד לי שאני יודע לעשות את שלושת הדברים האלה. ואני אומר שאני לא אקבל ברוח טובה
אוניברסיטאות של מונעמות מים. הישיבה של בקוילן בדרך כלל, הם מגיעים ללא כל ידע, אני מדגיש את זה, ללא כל ידע בלימודי הליבה, באנגלית, במתמטיקה, במחשבים. צריך לסגור פערים תוך פרק זמן קצר כדי שיכנסו לאקדמיה. זה נראה משימה בלתי אפשרית, ואני אומר לכם שלראות שזה קורה, ולראות סטודנט למדעי המחשב בטכניון אחרי שנה שהוא הגיע לשם שלא ידע כלום בדברים האלה, כמובן שהוא ידע הרבה מאוד על לימודי הקודש, וצריך להצדיע גם על זה, זה לא פחות מנס, אבל הניסים האלה קורים יומיות. אז לגבי המכינות, צריך פה לעשות מהלך, אני אפשר אין לנו זמן, אני רק אציף את הדברים. יש בעיה עם המכינות שקיימות היום, הן יותר מדי קשיחות ואחידות, ולא נותרות מענה נכון לצרכים המגוונים, גברים, נשים וכו', לא ארחיב את הדיבור, מה שנורא חשוב שתהיה מכינה מודולרית. לאמור, שלב ראשון, שלושה חודשים, כן, של מפגש ראשון עם לימודים מהסוג הזה, ואז צריך לתאר את האנשים, אלה שלא ילכו לאקדמיה, אבל ילכו ללימודים אחרים מקצועיים מצוינים, של שנתיים, של חישוב מקצוע, אלה שילכו לאקדמיה, אבל לא למדעי מדויקים, בגלל מתמטיקה חלשה וכו', אבל למדעי החברה ורוח, אלה שילכו למדעי מדויקים. אוקיי, אז זה קודם כל, שלושה חודשים, סינון, הפנייה, אין מי שנופל שם, אלא שיש מסלולים שונים. ואז המכינות היותר ממוקדות שיתנו מענה לקבוצות השונות האלה. זה מפרט את הדברים, אנחנו נשים את המצגת במקום בולט. יש את הנושא הכלכלי שהוא קריטי. האוכלוסייה הזאת היא אוכלוסייה דלת אמצעים מלכתחילה, והם מדבר על סטודנטים שיש להם משפחה, והם שמתקיימים כשהם בקוילר על תמיכות מאוד דלות. צריך, אם אתה לא נותן מענה לזה, תשכח מזה. לא יהיה, כי הטווח המיידי, המצוקה המיידית, תגבר על כל השקעה בטווח ארוך. בכלל, יש מושג בכלכלה שהוא the poverty trap, מלכודת העוני. כשאתה עני מאוד, אתה לא מצליח לחסוך, ואז אתה לא מצליח להשקיע, ואז אתה לא יוצא מהעניין. זה אצל מדינות כמו אצל יחידים. זה בדיוק המצב של החרדי הצעיר השכיח. ואנחנו צריכים לסייע לא עולה, לשבור את המלכות הזה. ויש דרכים לעשות את זה, ואחד הדברים שמאוד מאוד מאוד התרשמתי ומצאו חן בעיניי, כששאלתי את הסטודנטים, במפגשים האלה בפינג פונג, האם הייתם רוצים לקבל הלוואות בתנאים טובים, לאמור, בריבית מאוד נמוכה, שאתה מחזיר רק בתום התואר אם אתה עובד, ואם הכנסתך בתום התואר אם מעל לרף מסוים. האם היית מוכן לקבל את זה? התשובה לא רק שהייתה כן, זה היה כן נלהב. ואני אומר את זה, יש פה מעטים, נדמה לי שמהנהגת הסטודנטים, אנחנו ניהלנו מסע ומתן עם הסטודנטים על מודל שכזה. נכון שהפרטים פה חשובים, אני לא מתכחש לך. אבל התגובה של הסטודנטים לא הייתה נלהבת. והתגובה של הסטודנט החרדי נלהבת. ואני מאוד מעריך את הדבר הזה. ואני אומר לכם, אנחנו נלך על זה, אתם תהיו ראשונים לזכות במערכת כזאת, ואתם תהיו מורי הדרך לסטודנט הלא חרדי בהקשר הזה. יש חסמים נוספים רבים שקשורים להיעדר ידע במקצועות הליבה, תפיסת עולם וסביבה וכו' וכו'. אולי אני אשאיר את השקף הזה ואז נוכל לדבר, ויש את הנושא של חוק טל, לא רוצה להרבות, אז פשוט עד כאן. רק רעיונות מעטים בתחילת הדיון ונמשיך הלאה. תודה מנואל ותודה שדחקתי בך. אנחנו נמשיך את זה מהשולחן. והפותחת תהיה הגברת עדינה בר שלום, והשאלה שאני אציג לך עדינה, בתור מי שהייתה חלוצה בעניין הזה וחגיגה אמש את העשור, השאלה תהיה בדיוק לגבי הקריאה של מנואל שהייתה עכשיו, הקביעה של מנואל לראשי האוניברסיטאות כאן להתגייס לנושא גיוס חרדים.
אני רוצה להזכיר רק שיש מודלים שונים בעניין הזה. המודלים שכרגע הם הנפוצים ביותר זה דווקא מכללות כמו שלך, מכללות שהן, או מוסדות אקדמיים, שהן חרדים ממקורם. יש דוגמה אחרת שהיא במוסד שאני נמצא בו, בטכניון. בטכניון לפני 3 שנים נכנסו למכינה 60 חרדים, 30 ועוד 30, ומתוך ה-60 חרדים האלה שאחרי זה השתגעו בטכניון ללא סידור מיוחד, ללא שילום מיוחד, נותרו 15 בלבד. אלה הם הקצוות, מוסדות שהם רק לחרדים עם כל מה שמלווה חרדים, מוסדות שהם לגמרי אקדמיים ולא השכילו ליצור איזושהי מסגרת מיוחדת לחרדים מעבר למכינות. המכינות הייתה איזושהי מסגרת מיוחדת בטכניון. אני רוצה לשמוע את דעתך לגבי השאלה, אם האוניברסיטאות כאן רוצות להתגייס לטובת העניין, מהי הדרך ללכת בה כדי לאפשר לסטודנטים חרדים להתקבל בהם? צהריים טובים. אני לא יכולה להתייחס לשאלה בניתוק לכל מה שקרה ב10 שנים האלה. צריך להבין שהאוכלוסייה החרדית מפחדת מהאקדמיה, משום שהאקדמיה לפני 200 שנה גרמה לשמד בעם ישראל, גרמה להתבוללות, ואת זה לא אני אומרת ולא רק הרבנים, זה כתוב גם בספר של הפרופסור, הפרופסור מבר אילן, תזכירו לי, פרידמן, מנחם פרידמן. הוא כתב את זה ואנחנו הולכים לאור זה, ואני יודעת שכל הרבנים שלנו מאוד מאוד מפחדים מהמילה אקדמיה. השכלה גבוהה. עכשיו, כשאני באתי לעשות אקדמיה, אז קודם לתת מענה לצרכים של החברה החרדית, גם פרנסה וגם אנשי מקצוע בתוך החברה שלנו. אין לנו לא את זה ולא את זה. לא ניתן להגיע לשום הישגים במקומות העבודה ללא לימודים אקדמיים. ואת זה כולם יודעים. גם במשרדי ממשלה היום לא ניתן להתקבל לעבודה עם אדם ללא תואר אקדמי. אז רצינו קודם כל לתת את המענה הזה. עכשיו, אנחנו מלמדים במכללה שלנו, בנוסף ללימודים הכלליים, כמו פסיכולוגיה, ובר אילן הרי מלמדת, ואוניברסיטת בן גוריון מלמדת, ועבודה סוציאלית, יש בתכנים האלה דברים שמאוד מאוד פוגעים בנו. הם לא מתאימים לאורך החיים שלנו, יש בהם גם כפירה, יש בהם דברים שמנוגדים לגמרי לרוח היהדות, כמו שאנחנו גדלנו עליה. עכשיו, להתמודד עם זה, זה אתגר לא פשוט, ואנחנו משתדלים ומתמודדים, ובכל זאת הרבנים מרשים לנו, גם לנו, גם למבחר, לאפשר לבנות, וגם עכשיו גם לבנים, ללמוד ולהשתלם ולהגיע להישגים. עכשיו, כשעושים את זה במקומות אחרים, הדבר המינימלי שאני יכולה לצפות לו, שיפרידו אותם משאר הסטודנטים. שיעשו את זה מחוץ לקמפוס, במקום נפרד לבנים, במקום נפרד לבנות, ואני מתחטאת על זה ומבקשת סליחה, משום שזה ידרוש תקציבים אדירים. אני יודעת את זה. אני לא תמימה ולא נולדתי אתמול. אני יודעת שזה ידרוש תקציבים אדירים, אבל אם אנחנו רוצים שכל החרדים לא יחושו בסכנה ולא ירגישו שרוצים איכשהו להעבירם על דתם, זו הדרך היחידה לעשות את זה. להקים קמפוסים, בצמוד לקמפוסים, אבל בנפרד עבור החרדים, שינהלו אותם אנשים חרדים, שיתנו להם את התמיכה הנדרשת. אני לא רוצה להגיד רק קרן פימח, אבל צריכים לקום באמת גופים שיעזרו גם לבנות, לא רק לבנים. שמענו קודם מהפרופסור קרמי על אודות כל המצב באוניברסיטאות, כל הרבנים יעזרו לך. זה השוויון שאנחנו יכולים להתחבר ביחד, חרדים וחילונים יחד. ולעומת זאת, הבנות אצלנו לא יכולות לקבל מלגות מהרבה גופים. גם הדקדוק הזה, מי הוא חרדי, נראה לי קצת מוזר, משום שאנחנו יודעים מי הוא חרדי, ואם אנחנו מקבלים אותו למוסד שלנו, הוא יכול להיות בוגר תיכון חרדי. יש כאלה, לא הרבה בארץ, אבל כמעט בכל עיר יש אחד או שניים, והם לא יכולים לקבל מלגה משום שהם למדו בתיכון חרדי. אנחנו יודעים מי חרדי, ואדם שמוכן לבוא בצל קורותינו וללמוד קצת יותר, באוניברסיטה הוא לומד פחות, אצלנו הוא לומד יותר, הוא מתאמץ יותר,
והוא לא תמיד מקבל את המרצים הכי טובים, כמו באוניברסיטת בר אילן למשל. הייתי רוצה שיהיו לנו מספיק מרצים, גם לנו וגם לבר אילן באותה רמה. אבל זה יכול להיות שיקרה עוד מעט עם התלמידות שלנו, עם התלמידים שלנו. יש לנו כבר 3 שעושות דוקטורט במדעי החיים באוניברסיטה העברית. תואר ראשון ושני הם עשו במכללה שלנו, ועכשיו הם עושים את התואר באוניברסיטה העברית, דוקטורט, משום שזה כבר לא לימודים בצוותא, בספסלים, מעורבים, בלי קמפוס, בלי שום דבר. זה שונה. וכך אנחנו נראה אותם מתקדמים לכל תחום בתחום. הנושאים ש... ואני רוצה רק לסיים עם משפט אחד. הנושאים שאנחנו בחרנו ללמד, החוגים, הם חוגים, אני לא מתביישת להודות בזה, יישומיים כולם. יבוא הזמן ויהיו לנו מספיק סטודנטים ונוכל ללכת גם לפילוסופיה ולהיסטוריה ולעברית ולדקדוק וכל מה שלא יהיו. כרגע כל חוג שאנחנו מנסים לזהות שיש פה פוטנציאל להסתכל כמו שצריך, אנחנו בוחרים בו ומלמדים אותו. משום שהאוכלוסייה, בניגוד לכל הסטודנטים בעולם, היא לא באה מאותו מקום. סטודנטים בעולם מגיעים מהחברה או האמצעית או הגבוהה. ואצלנו מהחברה הדלה ביותר, דלת האמצעים ביותר, משום שהאנשים החזקים בחברה החרדית לא זקוקים לאקדמיה, הם מסתדרים גם בלעדיה. ואני רוצה להביא אותם, אבי אמר תמיד, היזהרו בבני עניים שמהם תצא תורה. צריך לזכור את המשפט הזה ולאפשר לבני העניים האלה להשתלב, ללמוד, ומהם תצא תורה. תודה רבה, דינה. אני לוקח שני דברים עיקריים מהדברים שלך. האחד, דגש על מקצועות או תחומים יישומיים, כאלה שיאפשרו תעסוקה או כניסה לתעסוקה. והדבר השני, במענה לשאלה, את בעצם אומרת, הדרך היחידה להכניס חרדים למוסדות השכלה רגילים, באוניברסיטאות תל אביב, חיפה, באר שבע, ירושלים, זה באמצעות איזושהי וריאציה של קמפוס חרדי. זה דבר לא פשוט, הוא מעורר תחושות לא פשוטות, אבל יכול להיות שאת פה מעבירה מסר מאוד ברור וחשוב לגבי אופן הפתרון. הדובר הבא בפאנלים הוא ידידי מוטי פלדשטיין. מוטי פלדשטיין יענה על החסם השני הכבד ביותר שמנואל דיבר עליו, וזה החסם הכלכלי. רוב הציבור החרדי אין לו כסף לשלם שכר לימוד. מי שראה את דוח העוני לפני פחות משנה זה היה, יזכור אולי ש-50% מתוך הציבור החרדי נמצאים מתחת לקו העוני. אני אומר עוד פעם, מתוך כלל הציבור החרדי, 50% נמצאים מתחת לקו העוני. או אם אתם רוצים הפוך, מתוך כלל אזרחי ישראל שנמצאים מתחת לקו העוני, שזה כולל גם בדואים בדרום, אני לא יודע מה עוד, אז 20% הם מתוך הציבור החרדי. כאשר הם מהווים רק 10% מהאוכלוסייה. אין להם כסף לשלם שכר לימוד, הם זקוקים לתמיכה. תמיכה מהמדינה היא בעייתית גם ככה. מספיק קולות שאומרים על הציבור החרדי שהוא עלוקות וסוחט ולוקח וכו' וכו'. מי שהתגייס לעניין הזה זה בעיקר החברה האזרחית. גופים כמו קרנות וגופים אזרחיים שהתגייסו לעניין הזה, הן בארץ והן מחוץ לארץ. אחד מהם זה קרן קמח. מוטי יספר לנו מה עושה קרן קמח, ואיך המנוף הזה עוזר לסטודנטים חרדים להיכנס למסגרת האקדמית. תודה. תודה לכולם. קרן קמח נוסדה לפני 3 שנים. מי שהקים אותה זה מיסטר נואל מאנגליה. אחר שנה הצטרפו אליו משפחת רולסון מאמריקה ואליאון מברזיל. במשך 3 שנים עברו בקרן קמח כמעט 9,570. גברים ונשים, רובם גברים, ומעל 4,500 חבר'ה שרוצים ללמוד באקדמיה. הקרן מתקצבת כמעט 2,000 סטודנטים שלומדים באקדמיה, במוסדות שמנואל הזכיר, ויש לי קצת מחלוקת איתך, אתה דיברת על 10,000, בין שתרצה ובין שלא תרצה, ובין שהאוניברסיטאות תרצו ולא ירצו, יהיה יותר ויותר ויותר. אל תדאג. אנחנו לא מדברים, אנחנו עושים. יש לך בשורה. כן. יהיה, אל תדאגו. יהיה, בעזרת השם. החלק היחסי של הציבור החרדי מול הסטודנטים באקדמיה יהיה בדיוק כמו החלק החילוני. בעזרת השם. הבעיה המרכזית של הסטודנטים, ועוד משהו שאני רוצה להגיד, חשוב לי מאוד להגיד, כי קודם אמר מנואל לגבי אוניברסיטאות,
אז אני רוצה להגיד קודם כל שהאוניברסיטאות בקשר איתנו, אני רוצה לציין גם את חיפה וגם את תל אביב, שבתוך התהליך היינו בכמה פגישות עם נשיא אוניברסיטת חיפה, זה אצלו אג'נדה, הוא מוכן לעשות הכל וכל וכל כל. כנ"ל אוניברסיטת תל אביב, שבימים אלה נמצאים איתנו במגעים ומנסים כל הזמן לראות איך לפתור את הבעיה, הם רוצים להקים קודם כל מכינה, היינו שם אצל הרקטור, יושב פה גם כן דוקטור אהוד גול, נכון? או? אוקיי, לא משנה. הם כולם מנסים להיכנס לעניין, חבל שהאוניברסיטה העברית לא בתוך הסיפור, לא ברור לי למה, אבל לא נורא. לא נורא, הם לאט הם יבואו גם כן, לא יהיה להם ברירה. יש בקרן קמח סטודנטים שלומדים בכל האוניברסיטאות, בחיפה, בתל אביב קצת, בירושלים קצת, בטכניון, והבעיה המרכזית של הסטודנט החרדי זה בדרך כלל הפרופיל שלו הוא מעל גיל 23, הוא נשוי, בדרך כלל גם כי מדובר באברך שהוא עם שתי ילדים, ואשתו לא תמיד עובדת כי היא גם כן לומדת, והמשכורת בכולל או בכל דבר שהוא עושה היא משכורת מאוד נמוכה. המקסימום שמקבלים זה בסביבות 1,500 או 2,000 שקל, מזה קשה מאוד להתקיים. וזאת הסיבה המרכזית שהקטר של הסיפור של הציבור החרדי זה אונו, בגלל שבאונו לומדים פעמיים בשבוע אחרי צהריים. מה? וביום שישי. ואז הם יכולים להמשיך הלאה להתפרנס מעבודות אחרות ולהמשיך הלאה ללמוד. אנחנו לא עוזרים במלגת קיום, אנחנו עוזרים במלגת לימוד. יש עוד כמה בעיות בציבור החרדי של חוסר מודעות לגמרי מה המקצועות שצריכים ללמוד. יש לנו הרבה השפעה עליהם, הם שומעים בקולנו. אנחנו מקווים שבעתיד רוב הסטודנטים החרדים ילכו ללמוד להיות מהנדסים. זה האג'נדה שלנו, לזה אנחנו מחנכים אותם. יש נכונות, יש רצון, והם עושים הכל. והבשורה שיהיה להם מכינה ארוכה של 15 חודש היא בשורה טובה מאוד בשבילם, כי הם רוצים. יש מכללת צפת שיש לה כיתה חרדית שבתחילת הדרך לא האמנו שזה בכלל יצליח, והיום הסטודנטים שם מתחננים לעזרה לעוד שעת לימוד, עוד תוספת ועוד תוספת, שלא נדבר על מכון לב ועל עדינה בר שלום, ששם בכלל מי שמגיע לשם לא מאמין למה שהוא רואה. יושבים שם קבוצות של מאות חרדים ופשוט לומדות. ואנחנו מאוד מאוד מקווים שהממשלה גם כן תעזור לעניין הזה. התקציב של קרן קמח לשנה הוא בסביבות 10 מיליון דולר, שנה שעברה הוא היה 6 מיליון דולר, אני לא יודע מה יהיה שנה הבאה. יש עוד תוכנית שנקראת תוכנית חרדים לעתידם, שזו תוכנית שבשיתוף של קרן קמח טורונטו ויחד עם הממשלה. יש שם בעיות עם התוכנית הזו מבחינת הקריטריונים, כי מבקשים שמה לקבל רק מישהו בוגר ישיבה קטנה, הוא עד לפני 3 שנים למד בכולל, עדינה כבר דיברה על זה שזה בעיה, כי יש המון אנשים שעשו בגרות או תיכוניסטים שנהיו חרדים ולא מקבלים את ההקשבה הזאת וחבל. ואנחנו מאמינים שבעזרת השם אנחנו נפגש פה עוד שנה והמספר יהיה כפול. תודה. עוד שני דברים, מוטי, אני מבקש לך. אחד, תסביר את התמיכות הן בצורת מענקי שכר לימוד ומענקי קיום, כי אתם עושים את שני הדברים. הדבר השני, אתה יכול להזכיר את המחקר שעשה מכון ברוקדל. לגבי הנושא של מלגות קיום ומלגות לימוד, הקרן נותנת מלגות קיום אם יש תקצוב מלא למלגות הלימוד. זה קבוצות של הנדסאים באשדוד או בכל מיני מקומות אחרים שהממשלה מממנת להם את השכר לימוד ואנחנו מממנים להם את המלגות קיום. לגבי השאלה, מה הייתה השאלה השנייה? לגבי יש מחקר של מכון ברוקדייל שהמחקר מוכיח שהמדינה בסופו של דבר היא זאת שתרוויח מזה שהסטודנטים החרדים יהיו באקדמיה בשיעורים מאוד מאוד גבוהים, וכרגע מתקיים גם כן מחקר של בני סופרמן ממשרד התמ"ת, גם על העניין הזה שהוא מגיע לאותן מסקנות. אני אשלים למוטי כי הוא צנוע בעניין הזה. המחקר של ברוקדייל היה מחקר של cost effectiveness, עלות תועלת. הם הגיעו בשלוש רמות, רמת הפרט, רמת החברה הישראלית ורמת המדינה או האוצר. המסקנות שלהם הם שביחסי עלות תועלת, על כל שקל או דולר, מה שתרצו, שהמדינה או הקרנות האלה משקיעים בסטודנט חרדי, התועלת בשנה הראשונה היא בין 5-20 שקלים בחזרה, אחרי 5 שנים כפול מזה, ואחרי 50 שנה במכפלות עוד הרבה יותר גדולות. זאת אומרת, מבחינת cost effectiveness,
מי אמר פה היום שזה גם רווחי? רבקה בעצם אמרה את זה לגבי נשים, על אחת כמה וכמה, מה שנקרא, לגבי חרדים. זה לא רק נכון, ראוי ורצוי, זה פשוט רווחי באופן חד וחלק. שני הפנליסטים האחרונים שלנו כאן הם שניהם סטודנטים, ואיתם אני אתערב קצת יותר בהצגה שלהם בשאלות שאני אציג להם. הראשון שבהם הוא חיים רכניצר, הוא סטודנט במבחר, זה השלוחה בבני ברק של אחת מהפלטפורמות של אוניברסיטת חיפה, והוא סטודנט לתואר שני בעבודה סוציאלית. תואר שני בעבודה סוציאלית, בחור שהוא חסיד ויז'ניץ מבני ברק, ואת השאר הוא יספר על עצמו. אז בבקשה חיים, קצת על עצמך, ומה הביא אותך להתחיל ללמוד ודווקא ללמוד את זה? בסדר, אז שלום לכולם. אני אספר קצת על עצמי, וזה בעצם הרקע שפחות או יותר גם כן החברים שלי. אז אני בעצם יצאתי ללימודים בגיל 25, כשהייתי כבר אבא לשתי ילדים. היום אני אבא לחמישה, שישי בדרך, בעזרת השם. כן. יש לי עוד מקום בתעודת זהות. ובעצם היציאה ללימודים הייתה בגלל פשוט עניין של ההכנסה, ולא היה לי במה לעבוד ולא הייתה לי שום הכשרה. והגעתי למכינה, כשאני לא יודע שום דבר, כשאני אומר כלום, הכוונה היא שאני לא מכיר את האותיות של ה-IBC, שום דבר, אני לא ידעתי כלום. היה לי ידע בסיסי בשברים, בסיסי ביותר, וככה התחלתי. למה בחרת בעבודה סוציאלית דווקא? בחרתי בעבודה סוציאלית פשוט כי אני אוהב את התחום. נכנסתי לשיעור ראשון באנגלית, כמובן שלא הבנתי כלום מה המורה דיבר, הוא התחיל ברמה קצת יותר גבוהה. ואז הלכתי לקחת ספרים ללימוד עצמי והשלמתי, אבל אחרי 12 חודש סיימתי את המכינה בהצטיינות והמשכתי מיד ללימודים. וכאן המקום להזכיר את קמח, שבדיוק כשהתחלתי את הלימודים נפתח קמח, ונרשמתי ללימודים אסמך זה שאני אקבל מלגה וסיוע בשכר לימוד. זאת אומרת, ידעתי שאם אני לא אקבל עזרה מקמח, אז אני לא אוכל, אין שום מצב שאני אוכל לממן את הלימודים, כי לא התפרנסתי אז מכלום. איך קיבלו בסביבתך החרדית בבני ברק את העובדה שאתה לומד במוסד אקדמי? בוא נאמר, לא מדברים. כשהתחיל עוד לא דיברו, היום כבר התחיל. אני אומר מהמקום שלי. הם מתגאים, מתגאים לבוא, הכל יהיה בסדר. כן. מה נראה את הסליקה? לא. בוא נאמר. תן לך. חיים, בבקשה. עדיין לא זה, אבל אולי למי שלא שייך למגזר אולי קשה להבין, אבל מותר להיות עורך דין, אבל אסור להיות סטודנט למשפטים. יש מושג כזה. יש בעייתיות בלהיות אקדמאי, עם כל המושג של אקדמאי, יש עם זה בעיה. אבל אין בעיה להיות איש מקצוע שזה עורך דין. זאת אומרת, מותר, אם היו לומדים את הסנדלרות באקדמיה, אז גם את זה היה בעיה. מה שהוא אומר, הבעיה היא האקדמיה, לא העיסוק במקצוע. והעובדה שלמדת במבחר, לא, הרי יש בית ספר לעבודה סוציאלית באוניברסיטת תל אביב, נגיד. כן. היית יכול לראות את עצמך שם? אז לא בתואר ראשון, לא בתואר ראשון. היום את הדוקטורט שלי אני מתכנית כן לעשות באוניברסיטה. אני מקווה ששמעתם. כן. ‫כדי לכולי הצלחה מכל הקהל. ‫אז באמת, נכנסתי מיד, ‫התחלתי תואר ראשון, ‫סיימתי אותו בהצטיינות, ‫והתקבלתי למסלול ישיר לתואר שני, ‫והיום אני כותב את התזה שלי. ‫אתה רוצה להגיד מילה על תעסוקה?
אוקיי, אז אני משמש כעוס משטרה במרכז למניעת אלימות בעיריית בני ברק. עוס משטרה זה עובד סוציאלי? עובד סוציאלי שאני מקבל פונים במשטרת רמת גן, שהיא גם כן של בני ברק, ואז אני מקבל את הפניות של בני ברק ומגיע אליי, ואחרי זה בהמשך, ההמשך הטיפול זה במרכז למניעת אלימות של העירייה. תודה רבה חיים. נעבור ליואל. יואל הוא סטודנט בבגט. בגט? זה תלוי, יש פרסאות שונות לעניין. לומד אלקטרוניקה שם, תכף תשמעו ממנו גם. גם הוא חסיד קרלי במקרה הזה. וממך גם היינו רוצים לשמוע, יואל, קודם כל מה הביא אותך להחליט בכלל ללמוד, ולא סתם אלא ללמוד אלקטרוניקה, ומה היה הקושי שלך להיכנס ללימודים, מה אתה ידעת לפני וכמה זמן לקח לך כדי להתחיל את הלימודים ממש. שלום לכולכם, אז כמו ששמעתי שמי יואל בידרמן. אני אבא חרדי, חסידי, אבא לשלושה, וגם סטודנט אלקטרוניקה בשנה ב'. אני הדגשתי אותה וגם כי העיקרון של המשפחה זה מעל הכל, והלימודים זה בשביל לקדש את זה, בשביל המטרה של שורה תחתונה לפרנס. אחרי החתונה, חצי שנה אחרי זה ישבתי בכולל, נודע לי שאני עומד להיות אבא לתאומים, הבנתי שאני צריך לכלכל את הבית, יצאתי לעבודה, התחלתי לעבוד, הייתי מנהל משק ואדמיניסטרציה, והרגשתי שזה חסר מימוש, מימוש עצמי, לא הרגשתי נוח בזה, חשבתי שאני מסוגל ליותר. מה שעושה בחרדי, הולך לשאול את הרב שלו, נשאלתי את הרב שלי. בהתייעצות הגענו שאנחנו הולכים שאני הולך לכיוון של אקדמיה. ברור שהאישור הזה הגיע רק בגלל שמכון לב, בגט, היה על המפה, וזה מקום שמתאים לחרדים. תכף להיכנס לזה. וכמובן ש... התחלתי את הלימודים שם, באתי לשם עם רקע אפס. ABC ידעתי, הידע שלי במתמטיקה הסתכם ב4 פעולות אריתמטיות. לא לשכוח, עברית היא השפה השנייה שלי, שפת אם זה יידיש. למדתי גם עברית שם, תוך כדי. ידעתי עברית, אבל לא ברמה אקדמית, לא ברמה של לקרוא מאמרים עמוקים. עשינו שם מכינה אינטנסיבית, חמש יחידות מתמטיקה, חמש יחידות פיזיקה, ארבע יחידות אנגלית, זה מבחני בגרות של משרד החינוך, ואחרי זה, חוץ מזה, עשינו במקביל רמה של שלושה יחידות מחשבים ואוריינות מדעית, זה מבחנים של בית הספר, כל זה תוך שנה. לאחר מכן המשכתי לאקדמיה, ברוך השם, נהנה מכל יום. דיברנו על קשיים, על חסמים, אז אני מחלק את זה לשני, במקרו ובמיקרו. יש שני חסמים שהם של המצד החיצוני, שזה קשור חברתית, שזה בגדול הבעיה של האקדמיה, כמו שהצביעו. יש בעיה עם השכלה גבוהה. המילה השכלה גבוהה, יש לה בעיה שהיא ככה, אני לא יודע כמה זמן, עד שיקלטו, שהמצב של היום אפשרי גם להיות באקדמיה ולהיות חרדי, וזה לא מפריע. זה הבעיה הגדולה. הבעיה השנייה זה הצבא. לא ניכנס עכשיו לפרטים, אבל אנחנו יוצאים מהישיבות בלי צבא, ואז צריך למצוא פתרון, אם זה חוק טל, אם זה פתרון אחר, זה, היום יש את השחר כחול וכל, לא חשוב הפרטים, אבל זה מהווה מכשול וקושי. באינדיבידואלי, בכל אחד, יש את הקשיים הכלכליים, שזה כמו שהזכירו פה כולם, יש את הקשיים של הידע, יש את הקשיים של לתפקד שעות. אני בחרתי לימודי הנדסה. לימודי הנדסה דורשים המון המון שעות, מעבר להרצאות, לא מספיק לבוא ולהיות את השעות באקדמיה, זה דורש המון שיעורי בית, ובין לבין גם צריך להתפרנס מאיזה מקום.
ומשפחה, בואו נשים בצד את העניין של להתפרנס, להקדיש שעות למשפחה, ילדים, אז יש את המושג אבא של שבת. זה הקווים הכלליים. צריך כמובן להגיד שבלי העזרה הכלכלית שאני מקבל, אני מקבל את זה מקרן טורונטו, חרדים לעתידם של הממשלה בשיתוף הקרנות, שמממנים את השכר לימוד ומלגת קיום. כמובן שבלי זה לא היה מה לדבר. הייתי רוצה עוד משהו. ברור שאחד התנאים העקרוניים לחרדי שיוצא ללמוד זה שהוא רוצה הרי להמשיך ולחיות לפי אורח החיים שהוא התחנך. אז מקום נפרד לבנים ובנות, זה שונה מעבודה. הלימודים זה שונה, כמו שהיא אמרה הגברת עדינה, שגם דוקטורט זה שונה מתואר ראשון. זה ידוע שבספסל לימודים זה מצב מאוד חברותי. מצד שני, יש גם עניין של להתכונן, אני קורא לזה, להתכונן לתעשייה. אם אנחנו רוצים להיות חלק אינטגרלי מהציבור ולהשתלב במקומות עבודה רגילים, אם זה בתחום שלי, אז זה אינטל, HP, אלביט וכל החברות המובילות במשק, חייבים איזשהו מקום גם לצאת מהמסגרת של, לדעתי, של חרדים. זו אחת הסיבות שבחרתי בבגט, שאני נחשף לעוד מגזרים, נחשף להם במקומות לאנשים שלא הכרתי כל החיים, שזה שיקול. זה באמת האיזון, צריך למצוא איזשהו איזון, אבל ברור שהאלבט של אחד שיוצא זה יהיה לימודים נפרדים לבנים ובנות. כל אחד גם בדרך כלל רוצה להמשיך ולהקדיש זמן ביום, לא יודע כמה, כל אחד כפי הצורך שלו, ללימוד. אז כך שזה תנאים מינימליים שזה דורש. תודה יואל, תודה רבה. ואני רוצה שתזכרו, חיים ויואל הם שניים פה, אבל הם מייצגים ציבור הולך וגדל בחברה הישראלית ובמוסדות אקדמיים. עדינה ביקשה להוסיף עוד משפט אחד למה שאמרת קודם, אז בבקשה לפני שיפתח את זה לקהל. כן, אני רוצה להוסיף באמת משפט קצר אחד. חשוב מאוד שהאקדמיה, הפלטפורמות, קוראים לנו פלטפורמה, מי שמלמד אצלנו זה הדסה, בן גוריון, בר אילן. אני אקח לדוגמה דווקא את מכללת הדסה, שראתה שהבנים מאוד מאוד מתקשים כשהם לומדים מדעי המחשב, ולא נוכל בשלוש שנים שכל הקבוצה תסיים. היא באה וחלקה את הלימודים במקום לשלוש שנים לארבע שנים, ואז החבר'ה נשארו ללמוד. שזה היה קשה מדי, הם מגיעים ללימודים רק בשעה 4 אחר הצהריים, הם זקוקים לשיעורי עזר, זקוקים לזמן להכנת שיעורים בבית, ואם אנחנו היינו לוחצים אותם כל כך, בכל המסה הקשה של השיעורים האלה, אני חושבת שהיום מסיימים אולי 5 חבר'ה. אני רוצה שכולם יסיימו, ובזה אני באמת מצדיעה למכללת הדסה, שהבינו שיש להם כאן אוכלוסייה מיוחדת והיא הלכה לקראתה. למה אני מביאה את הדוגמה הזו? משום שזה חשוב שכל מי שמלמד את החרדים יהיה מודע לקשיים שיש להם. יש להם קשיים שהאוכלוסייה הרגילה לא מתקיימת. אני גם רוצה חשובה, תודה. כן, אפשר בבקשה. משהו קטן. הרבה מהחברים שלי היום, אפשר לקרוא לזה יושבים על הגדר, מחכים לראות, הם מחכים שהשורות הראשונות יסיימו, ומה קורה איתם. בכלל, איך מקבלים אותם ל... אני זוכר את השנה שלי, השנה הראשונה במכינה שסובבתי בבגט, הייתי אולי אני, עוד כמה חבר'ה שסובבים חליפה. זה היה נורא, היום זה כבר מצב של אימיש, להרגיש בבית. זאת אומרת, יש הרבה. עכשיו, אנשים מאוד מפחדים מזה, והם גם מצפים לראות מה קורה עם האנשים האלה, עם הנחשונים נקרא לזה, כל הקבוצות שהתחילו בהתחלה, מה קורה איתם, אולי זה לא מקום פה, כדי לא התעשיינים פה, אבל איך הם מתקבלים בתעשייה? האם הם מביאים את הפרנסה הביתה? אותו דבר, זה לא רק בתעשייה, גם איך האקדמיה מתייחסת לזה. האם אנחנו הופכים לנטע צרת, טוב, נדבקו עלינו, מה לעשות, הם הולכים להשתלט עלינו, או שהפוך, פשוט מחכים ומצפים ולראות באמת שהנה עוד המגזר
נכנס לתמונה. תודה על החידוד הזה. וחיים רוצה עוד משפט, ואז נפתח את זה לקהל. אני רוצה להמשיך מאיפה שיואל עצר ולומר שאני מצפה שמי שיהווה דוגמה ומודל לשילוב של חרדים בתעסוקה, בראש ובראשונה היו המשרדים הממשלתיים שהם בכלל דחפו את כל הפרויקט הזה. הם יהוו מודל לשילוב של חרדים במשרדים שלהם, וגם האוניברסיטאות שהקימו פרויקטים יקבלו מהבוגרים שהם הסמיכו, יקבלו אותם כמרצים. מכאן אני מצפה שיתחיל השילוב האמיתי של החרדים בתעסוקה. אם שמה זה יתחיל, אז בוודאי שזה יחלחל לכל הסקטור הפרטי. חיים מחפש את האוניברסיטה שכשיגמור את ה-PhD, את הדוקטורט בעבודה סוציאלית, יקבלו אותו כראש החוג לעבודה סוציאלית באוניברסיטה. נכון? בעזרת השם. שמענו דברים מאוד מעניינים. גם התחלנו בנתונים של מנואל, שמענו מהדינה, שמענו מקמח ושמענו את הסטודנטים. התייחסויות, הערות, בקצרה מאוד כדי שתהיה הזדמנות גם לפנליסטים להשיב. אני אשתדל לחלק על כולם. רותי, בבקשה. אני קצת רוצה אולי לקן את החגיגה, מאוד מרשים, ואני חושבת שזה מפעל אדיר. והתוצאות, רואים אותן בשטח, הוא בעיקר מפתיע באמת איך, שניכם ציינתם, מאי ידיעה של כלום, לא עוד באנגלית ולא מספר במתמטיקה, תוך שנה, שנה וחצי אפשר להשלים את הכל ולהתחיל ללמוד. אני רוצה לקשר את זה לנושא שמנואל אתה העלית בנושא של המכינות ושל הירידה הגדולה ברמה של מסיימי תיכונים, וכל הזמן נדרשים המוסדות להשכלה גבוהה להשלים את החסר של מה שנעשה במערכת הנמוכה יותר, וחבל ששר החינוך כבר איננו פה. אני באמת, מעניין אותי לדעת מה נעשה כדי לתקן את מה שלא טוב במערכת ההשכלה הנמוכה בתיכונים, ובפרט בנושא החרדים, איפה אתם שניכם עומדים היום בנושא של לימודי הליבה? מאוד מעניין אותי לדעת, משום שאם יש פחד גדול מהאקדמיה, האם יש גם פחד גדול מללמוד חשבון, אני אפילו לא אקרא לזה מתמטיקה, חשבון ואנגלית? אני חושבת שהתרומה, הנגישות צריכה להיות, והפתיחות צריכה להיות דו-צדדית. אני חושבת שהמוסדות להשכלה גבוהה צריכים לעשות כל מה שהם עושים ויותר היום, בשביל לאפשר לאנשים שלא זכו ושיש להם פוטנציאל אדיר להגיע ל-BA ולהגיע לתעסוקה, ומהצד השני צריכה גם להיות פתיחות שיש צורך בלימודי ליבה. תודה רותי, תרשמו לכם את השאלות כדי לענות עליהן. אדוני, בבקשה. אהרון קלרמן, נשיא המכללה בצפת. ציינת היום אלו שני יעדים של עבודת המל"ג ות"ת בתקופה הקרובה. אחד זה נושא החרדים והשני זה המכינות הקדם אקדמיות. אני חושב שמה שנוגע לחרדים צריך לשלב את שני הנושאים האלה יחד. הניסיון שלנו הראה שהמכינה לגברים חרדים שבאים בלי רקע, מעל גיל 30, על כל שעה פרונטלית הוספנו עוד שעתיים, חלק שוב בצורה פרונטלית וחלק בצורת שיעורי עזר. המחסום הכספי הגדול של לימודי חרדים במכללות זה קודם כל הנושא של המכינה שעולה הרבה מאוד כסף בנוסף לשכר הלימוד הרגיל. תודה. מיקרופון לכאן בבקשה. אני זוכר, ראיתי. יש לך מיקרופון, אז בבקשה תתחיל. הבא בתור יהיה כאן. זה עכשיו עובד? שתי הערות. שמי נחום בידיר ואני ממרכז אקדמי כרמל. לנו יש קבוצה של חרדים ויש לנו גם קבוצה של חרדיות. לפני שבוע קיימנו אצלנו בכרמל כנס בנושא של שילוב חרדים ובעיקר חרדיות בהשכלה אקדמית. היה שם סגן שר החינוך, היה שם האלוף עוזי דיין ורבים וטובים שדיברו על הנושא הזה. הועלו שם שתי בעיות שאני הייתי רוצה להתייחס אליהן. אחד, אנחנו מוסד לא מתוקצב. יש לנו קבוצה של חרדים שלומדים משפטים, יש לנו קבוצה של חרדים שלומדים מנהל עסקים, יש לנו קבוצה של חרדיות שלומדות מנהל עסקים, חלקם יתמחו בחשבונאות והחלק האחר בתחומים אחרים של מנהל עסקים. אנחנו מסבסדים מכספנו, בעצם מכיסו של
היזם בערך 10,000 שקל לכל אחד ואחד מהלומדים הללו, פרט לחלק מהם מקבלים מלגות, יש כאלה שמקבלים קמח וכדומה, אבל זה לא מספיק, כי שכר הלימוד אצלנו, שכר לימוד של מוסד לא מתוקצב. היזם, שהוא בעצם התורם של העניין, הציב אתגר, ואמר, אני נותן לכל סטודנט כזה בעצם הנחה של 10,000 שקל מכיסי. אני הייתי מבקש שממשלת ישראל תבוא שקל מול שקל. אני תורם, אבל שיתרמו גם. לא שאתם תיתנו ואני אמצא מישהו, אני כבר תורם, תיתנו לי סכום דומה. כלומר, הנושא הזה הוא נושא מאוד חשוב, במיוחד במוסדות הלא מתוקצבים. נושא שני שחשוב מאוד הוא כזה. האם הוצאתם איזשהו מכתב רשמי בעניין הזה, עם הצעה רשמית? סליחה? האם הוצאתם איזושהי בקשה רשמית? לא, לא הוצאנו, אבל הנושא הזה הוא עלה באותו... אבל כמובן, סגן שר החינוך היה שם, אבל הוא לא הגיב, כי הוא לא איש אגף התקציב. הוציאו מכתב רשמי על זה. הנושא השני שקשור אולי יותר באמת למוסדות לא מתוקצבים, או הבעיה של גודל הכיתות. הואיל ואנחנו לא מתוקצבים, מספר התלמידים שיכולים בכלל לבוא, שהסכימו לבוא וללמוד, הוא קטן. יש לנו בערך 30 תלמידים שהם שנה ב' ו-30 שנה א', וגם בנות מספרים דומים. עולה בעיה מעניינת, והיא שאם אנחנו מדברים על מצבים כאלה, אנחנו למשל נוכל להציע רק אולי תחום אחד או שניים של לימודים. אבל הכיתות הן קטנות, ואז בעצם אנחנו מתעלים את התלמידים החרדים לתחום אחד או שניים, ושם יכולה להיות במשך השנים, הייתי אומר אפילו הצפה, יותר מדי בוגרים שהלכו לכיוון אחד משום שדרת כיוון אחד או שניים נוצרו. וכאן הייתה שאלה, כן, יש לי הצעה ספציפית, והיא, אני הייתי אומר, גם האוניברסיטאות, גם המכללות המתוקצבות וגם הלא, לחשוב על האפשרות לפתוח מסלול לימודים, שיהיה מסלול לימודים לא לחרדים, אלא מסלול לימודים לגברים בלבד, ומסלול לימודים אחר לנשים בלבד. כי נדמה לי שלחרדים, גברים, אין בעיה ללמוד עם גברים שאינם חרדים. לנשים חרדיות, אני לא חושב שיש בעיה ללמוד עם נשים שאינם חרדיות. ואם היו פותחים מסלולים כאלה, היו יכולים ללמוד גם, היה גיוון גדול מאוד של מקצועות אפשריים. מחשבה מעניינת, תודה. אני מאוד מבקש מהאנשים הנוספים לקצר, כדי שאני אוכל לתת הזדמנות ליותר שואלים. בבקשה. נוח דנקיקה, נשיא בית ספר גבוה לטכנולוגיה, מכון לב, מכון טל וכולי. למה אני מדגיש את זה, מכון לב ומכון טל? זה משום שאנחנו מתייחסים לאוכלוסייה החרדית כמקשה אחת. על חלק מהגוונים הקיימים כבר נאמר משהו בדקות האחרונות, אבל יש בכל אופן הבדל גם בין נשים, בין נשים לגברים. וההתייחסות האקדמית, נגיד ככה, לציבור הנשים, וההתייחסות האקדמית לציבור הגברים צריכה להיות שונה. הנשים באות, כפי שראינו, מרקע שבדרך כלל יש או בגרות ברמה מסוימת או מבחן מסולד, אבל יש איזושהי ידיעה במה שנקרא מקצועות הליבה. אצל הגברים שבאים אחרי ישיבה קטנה, ישיבה גבוהה וכו', אין ידיעה במקצועות האלה, ולחבר שני שברים זה סינית בשבילם. ולכן האתגר פה הוא אתגר שמורכב מהרבה הרבה רבדים. יש, אני לא רוצה לדבר על מה ששני הסטודנטים, אני לא אוסיף שם תואר כי כל דבר יהיה רק רדוקציה, הרבה יותר מזה. מה שאני הזכירו, יש פנים חברתיים, יש פנים סוציולוגיים, יש פנים פסיכולוגיים וכו', אבל יש גם פן פדגוגי. הפדגוגיה שחייבים לפתח היא פדגוגיה אחרת. מדובר פה בלפתח פדגוגיה המאפשרת גישה למושגים מדעיים או אחרים בקצב שונה לגמרי ממה שעושים האנשים שעוברים את המסלול הרגיל של מערכת החינוך. ולכן, לקחת את המודלים של מכינות, איך שהם קיימים, ורק להדביק אותם, זה לא יכול לעבוד. ומכאן כל הבעיה של הנשירה שהוזכרה רק במשפט אחד. הדברים האלה הם גם דורשים דיפרנציאציה בין נשים לגברים בגלל שינוי הקצב. אני רק רוצה להוסיף משפט אחד, ואני יודע שכבר עבחתי את מה שאפשר. בניגוד למה שקודמי אמר, אני חושב שלעשות הפחדה בין קמפוס לגברים וקמפוס לנשים זה עוד לא מספיק. העניין הוא לא עניין מגדרי פרופר והגדרה כזאת יבשה, אלא יש צורך גם כן שהאווירה מסביב תהיה אווירה מתאימה.
קמפוס לגברים זה דבר טוב, אבל אווירה תורנית, אפשרות של בית כנסת, שיש תמיכה באורח החיים של אותם הבנים או של אותן הבנות, הדבר הזה הוא must. וככה הדברים יכולים להיות, ומה שיואל אמר על להכיר אוכלוסיות אחרות, לא קופצים מיד לאוכלוסייה שונה לחלוטין, אלא יכולים להכיר אוכלוסיות אחרות כאשר הדבר הזה נעשה בצורה רציפה, פרוגרסיבית ובקבילריות. תודה רבה. נדמה לי שגם השעה כבר עושה את שלה, אז נפנה לפנליסטים ונבקש מהם להשיב. נדמה לי שחלק מהשאלות הופנו אל שניכם, אז יואל וחיים, תנו את לקריכם בעניין. אני רוצה להתייחס בראשונה לשאלה של גברותי. בעליזות הייתי אומר לך, אם אפשר בשנה, למה להגיד 12 שנים לזה? אבל זה לא התשובה האמיתית. העניין העקרוני זה ככה. היציאה לעבודה היא לממש מטרה של משפחה, של לפרנס. אם לא יהיה לפני זה את הרקע של הלימודים בחיידר, כסדרם, אז כבר לא יהיה ערך. זאת אומרת, אנחנו מדברים פה על לא לשנות אורח חיים. אנחנו מדברים על להישאר עם אותו אורח חיים, אותה אידיאולוגיה, אותם זה. ובנוסף לזה, להוסיף עוד משהו, וכאשר זה אפשרי, במכינה של שנה או שנתיים, או לא משנה כמה, אז זה לא אמור לפגום בזה. זה דבר אחד. עוד משהו, אם אנחנו נצפה שהשינוי יתחיל עם לשנות את כל המערכת, ולגייס את כל הרבנים, ולעשות תקים גדולים, ולהדליק מדורות, זה אף פעם לא יקרה. זה תהליך שלוקח זמן, זה תהליך ש... יעשה את שלו, אנשים יראו שאפשר גם להסתכר וגם להישאר חרדי, אפשר גם ללמוד, להיות בהשכלה גבוהה ולהישאר חרדי. הדברים האלה יכול להיות שישתנו, אני לא רב, אני לא אחליט אם אפשר ללמוד בגילאים של תיכון אנגלית ומתמטיקה או לא. זה לא גם, אני לא מתיימר להיכנס לשאלה, אני רק אומר שזה לא זה הגורם העיקרי, כי על הבעיה של חוסר ידע אפשר להתגבר. זו דעתי. אתה רוצה להגיד מילה על השאלה לגבי הליבה, לימודי הליבה? לא, כיתות נמוכות יותר. לא, אני אומר, דעתי, אני לא רוצה. חיים, בבקשה. חיים, לא. בעצם רוב השאלות שנשאלו כאן הן לא ממש קשורות אלינו, יותר קשורות ליחסים שבין המוסדות לזה, רק שגם כן על הנושא של הליבה, אני כן חושב, כאחד שלא למד, קודם כל אני חושב שגם יש איזושהי דיפרנציאציה בין המוסדות אצלנו, יש כאלה שכן לומדים קצת, יש כאלה שלא, שבכלל לא. אבל בכל מקרה, הפתרון העכשווי שקיים, הוא הפתרון של השלמה דרך המכינות. יכול להיות שבמשך השנים יהיו שינויים, יקרו דברים, אבל זה דברים שאנחנו לא יכולים לעשות אותם. זה לא דבר שהוא נמצא בשליטה שאם מישהו יחליט, ייתן איזושהי הוראה, זה יקרה. זה דבר שאו שהוא בא מלמטה, או שהוא... אין דרך, אי אפשר לחתות בכוח. תודה חיים. אין מוטי, בבקשה. כמה דברים קטנים וקצרים. קודם כל, לגבי מה שאת שאלת. זה, אנחנו לא באותו אידיאולוגיה, שלא יהיה טעות. כל הסיבה של היציאה של החרדים לאקדמיה היא בשביל להתפרנס. אני לא מביע פה עמדה אישית, לא חשוב מה אני אישית חושב. אני אומר לך מה קורה. לפני 5 שנים זה היה דבר הזוי, עוד 5 שנים אתם תעצרו אותנו. כי כשאנחנו לוקחים משהו, אנחנו עושים אותו עד הסוף. ובאופן אוטומטי, תבואי לקרן קמח, אני מזמין אותך, איזה שם שתרצי, באיזה מכללה שתרצי, תבדקי, תראי מה הציונים שלהם, לאן הם מגיעים. הם רגילים לזה מעולם הישיבות, לשבת שעות על גבי שעות וללמוד עוד ועוד ועוד. הם התרגלו לזה. זה לא שאלה, זה מציאות. זה דבר ראשון. ודבר שני, אנחנו הוכחנו דבר אחד, שבשביל לעשות דברים, אנחנו לא עושים מהפכות. זה לא מהפכה מה שאנחנו עושים, לא מהפכה ולא שינוי.
אנחנו מהווים פתרון. רוצים לעשות פתרון לציבור החרדי. יש כל מיני סוגי פתרונות. לצבא יש פתרון נניח של שירות אזרחי. דוגמה, טוב, לא טוב, לא כאן המקום לדון על זה. או שחר כחול, כל מיני דברים כאלה. לגבי פרנסה, צריך ללמד אותם את המקצוע, לכוון אותם, והם ייכנסו לעבודה. ותאמיני לי שהתנאים שהחרדי צריך בעבודה הם לא כל כך קשים ליישם. יש לו ארגז כלים, יש 5 ימים בשנה שהחרדי צם, צריך לכבד אותו, הוא רוצה בשעה אחד ללכת להתפלל תפילת מנחה, הוא רוצה במטבח לשים איזה מיקרוגל, והוא מבקש מהאישה שהיא תבוא בדיוק כמו שהיא באה לבנק. זה הכל, לא יותר מזה. ייתנו לו את זה, יהיה מספיק סטודנטים. זה דבר שני. דבר שלישי, אני חושב שהחרדים יודעים לפתור את הבעיות של עצמם. תמיד כשהכתיבו משהו מבחוץ, זה לא עבד. זה עבד כבומרנג. אני אומר לכם את זה מניסיון. החרדים בעצמם, כשמחליטים לפתור את הבעיה והם הגיעו למסקנה, אנחנו אף פעם לא הולכים לשאול את הרב אם ללכת ללמוד באוניברסיטה. זו לא שאלה ששואלים רב. רב שואלים אם הבשר טמא או טהור. המודל של רב זה מודל לחיקוי של אדם מבוגר שמתפלל ולומד תורה ומסתכלים איך הוא מסתכל על החיים. וזה מה שאנחנו מעבירים על הילדים שלנו. אנחנו שואלים את הרב לא אם ללמוד באוניברסיטה או לא. האם עכשיו שאין לי פרנסה ללכת למקום הזה או הזה? זה מה שאנחנו שואלים את הרב. ואני יוצא מתוך נקודת הנחה שכל תלמיד שמגיע אלינו לקרן ובאים בכמויות, כל אחד שאל את הרב שלו. ויש לנו מגוון, איפה שאת רק רוצה, מחסידיות שאני לא יודעת לך שהם קיימים. והם מגיעים. ולמנואל אני אומר, הלוואי ותכניס מישהו חרדי שיהיה חבר במל"ג. אתה תראה איך העסק הזה יעבוד. מנואל, אתה רוצה? אתה רוצה להגיד לכמה מה דברים? קודם כל אני רוצה, אני מקווה שאתם שמים לב שבשולחן הזה אני כמעט מיותר ורובן במקום שני. כלומר, הם עושים את המלאכה והדינה. כלומר, אנחנו יכולים לעזור, זה הכל. ואני מתכוון לכל מילה. כן, אנחנו חייבים לעזור. אבל אני רוצה בכל זאת להתייחס לשאלה של רותי, כי שאלה שהיא לא רק נשאלת בעולם הזה, זו שאלה שמעלעלת הציבוריות הישראלית שרים, ולכן צריך להשיב לשאלה הזאת. התשובה היא מאוד פשוטה, ואתה רמזת לזה בדבריך האחרונים. תראו, כשאנחנו, הציבור הישראלי הרחב, בא במטריס כלפי המגזר החרדי, אתם לא לומדים שום דבר בעל ערך ביסודי ובתיכון, אתם חייבים ללמוד לימודי ליבה, כל מה שאנחנו עושים, אנחנו מאיימים על ציפור הנפש של המגזר הזה, שזה מערכת החינוך שלהם עם ערכים שלהם שצריך לכבד. זה איום, ולעולם, לעולם, לא נצליח לעשות כלום, אלא לגרום ליותר חיכוך בין המגזרים אם נלך בגישה כזאת. הדבר הזה, כמו שאמרת, צריך לבוא מעצמם. הלימודי הליבה הפך ל... שם קוד למקל, לאיום על המגזר, לא למשהו אחר. אסור להיות שם. למה הם לומדים? כי זה מרצונם הם, כבוגרים, אחרי שלמדו, אחרי שהתחל לא איים עליהם בתיכון וכו' וכו', הם יכולים כבר לקבל החלטות, לשאול את הרב בצורה מושכלת. גם איך לשאול צריך לדעת. מי החכם יודע לשאול? ואז אפשר להתקדם. לימודי הליבה במגזר החרדי, בבתי הספר וכו', אולי התפתחו עם הזמן מתוכם, כאשר החבר'ה האלה, הילדים שלהם, ירצו, אז ימצאו את הפתרונות. זה מה שיקרה. אבל אם אנחנו מנסים, אם אנחנו נאחזים בזה, ומאיימים עם זה, ומטריסים את זה, רק אנחנו דוחים את הפתרונות. אוסיף עוד מילה לדברים של עמנואל בדוגמה, וגם בשאלה שקורה. אתם יודעים מה מפריע בעיקר לציבור החרדי בנושא הליבה? זו הסיבה שקיוויתי שיואל יגיד את זה. זה לא המתמטיקה ולא האנגלית. יש בעיקר שני נושאים עיקריים שמפריעים להם בתחום הליבה. האחד זה לימודים שקשורים בלימודי הטבע, אבולוציה וכל הדברים האלה. כי זה נוגד תפיסת עולם אחרת. אז כל מה שקשור בזה הוא בעייתי. והנושא השני אלה הלימודים ש...
בתחום הסוציולוגיה והאזרחות ומי הוא הריבון במדינה ומהם הגופים הריבוניים וכו' וכו', כי גם פה אתם יכולים להבין מיד את ההתנגשות עם, עם ריבונות ו- ורב וכו' וכו'. אלה הם הבעיית, הנושאים הבעייתיים. זה אחרי שיחות ארוכות עם אנשים. גם המתמטיקה מאיימת לא בתכנים, זה לא התוכן, זה העובדה שאתה או אני או whatever, רוצים להתערב להם בציבור הנפש. זה ברור, לא חשוב אם זה דמוקרטי או מה התכנים. זה עצם זה שאתה בא מבחוץ ורוצה להיכנס בלי. לא, זה ברור, אנחנו כבר מעבר לזה, אנחנו יודעים את זה. אני אומר את הדברים האלה מכיוון שאם נרד קצת מסולם הליבה, אני איתך בעניין הזה, ובמקום זה דווקא כן נדגיש רק שלושה דברים, אנגלית, מתמטיקה ומחשבים, ההתנגדות תהיה הרבה יותר חלשה. לאיפה, עוד יותר מזה, תהיה אפילו נכונות ופתיחות במקומות, וגם הדינה יודעת את זה, וגם אני רוצה לדבר על חיוב. אני רוצה להחזיר את זה, אם אפשר, זה תרגיש יותר דברים פרקטיים. כן. דיברו על פתיחה יותר ויישום פלטפורמות, וקיצור, ההרחבה של ההנגשה של המוסד לחרדים. כן, סליחה. אני אומר שמה שצריך לעשות במציאות זה ללכת לאלה שכבר עשו את זה, כמו בגט או רבנית הדינה או כל אלה, שהם כבר השכילו לפתח את הדברים שהצליחו, מודלים, איך לבנות, איך להעביר את זה קדימה, ובאמת מהם לקחת את זה ולפתח את זה הלאה. לא... אני רוצה לומר לסיכום שני דברים. אנחנו הולכים לפי הפסוק, אם לא בריתי יומם ולילה, חוקת שמיים לא שמתי. הדבר החשוב והמקודש ביותר לחרדים היא שהבנים ילמדו תורה כמה שאפשר. ואם אנחנו נפגע באמירה הזו, בפסוק הזה, אנחנו קוטעים את הענף שעליו אנחנו יושבים, גם האקדמיה. זה צריך לבוא מתוך החרדים ללא איום, בשעת הצורך ועם הזמן. אנחנו לא צריכים להאיץ, אנחנו לא צריכים ללחוץ. מה שאנחנו עושים כרגע נותן מענה למה שצריך, לאט לאט, סבלנות. תודה, ואני אסיים במשפט סיום אחד כזה. אני הייתי מגדיר את האתגר הגדול שעומד בפנינו, הוא לפתוח את עולם הלימודים הגבוהים בפני הציבור החרדי. והקשיים פה הם מרובים, אבל יש שני דברים שעומדים לזכותנו או לעזרתנו בעניין הזה. האחד מהם נמצא אצלנו, וזה נמצא במל"ג ובמפת ובאנשים שיושבים כאן, ובמשרדי הממשלה. התחילה תזוזה, התזוזה הזו רק התחילה בשנים האחרונות. מנואל זוכר כשהוא עוד היה במועצה הלאומית לכלכלה, ואני הייתי ראש מנהלת השירות האזרחי, זה עוד היה חדש לגמרי ואף אחד כמעט לא דיבר. משרדי הממשלה התעוררו, פקחו עין ואוזן והתחילו להבין. אבל הדבר היותר חשוב שקרה, קרה בתוך הציבור החרדי עצמו. שם קרה השינוי והתפיחות העיקרית, והיא זו שדוחפת את העניין, וכמו שמוטי אמר, אנחנו עושים את זה יותר טוב מכל אחד אחר, אתם רק תעזרו לנו לעשות. העזרה הכי גדולה הייתה, אם נדבר בהקשר של היום, היום הזה, האירוע הזה, וההזדמנות שאתם נתתם, מנואל, ואני עוד פעם נותן את הקומפלימנט לך, להקדיש פאנל שלם של אחר צהריים לנושא הזה, זו תרומה ישירה לטובת העניין הזה. אני מודה לך, ואני יודע שיש פה עוד רבים שמודים לך.